ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הדברים שנאמר יהיו לרפואת ערן חיים בן ג'נט, רפואה שלמה. זיווג הגון לעידן בן שלמה. והערב הזה יהיה להצלחת החטופים שימצאו מהרה. תודה מיוחדת לכל העוזרים לארגון של ההרצאה, עידן גהוזי, עידן עדני ואיתן אטיאס ותמיד ליברמן, שיזכו לכל טובה וברכה. הערב יהיה גם לרפואת יוסף בן זוהרה ולרפואת הרב עזרא בן סעדיה ולעילוי נשמת הוריי העיקרים והרב חיים יעקבי בן חממה מנוחתם עדן. בפרשת השבוע יש תמיהות גדולות מאוד בפרשת קורח וכל עדתו. איך ניתן להסביר את המחלוקת הגדולה הזאת שהייתה, שעומדים אנשים כנגד משה רבנו אחרי שרואים את כל האותות והמופתים, ואחרי שרואים את היד החזקה, ואחרי שרואים כל מה שהוא הוציא אותם וחייבים לו הכרת הטוב וכו' וכו' וכו', ופתאום עומדים אנשים כנגדו בגלל איזה ג'וב, איזה תפקיד, איזה שררה שצריכים לקבל. האם זה ייתכן? עד שמשה אומר, אם כמות כל האדם ימותון אלה ופקודת כל האדם ייפקד עליהם, לא השם של החני. זאת אומרת, האנשים האלה שהם חוטאים בנפשותם, הם לא ימותו מיתה רגילה טבעית, הם ימותו במיתה משונה שעוד לא הייתה כדוגמתה. אם הם ימותו כמו כל אדם ופקודת כל האדם ייפקד עליהם, אז תדעו שלא השם של החני. אבל אם הם ימותו במיתה מיוחדת משונה שהיא בריאה שעוד לא הייתה בעולם, מפה תלמדו שכל מה שאני אומר זה על פי השם. נו, כשקוראים בתורה את המחלוקת של קורח ועדתו על משה רבנו, אז אנחנו מתפלאים, יש פידבק, אנחנו מתפלאים איך אפשר שיהיה כדבר הזה, שאנשים שהם שלמים בתכלית השלמות, כולם היו בדרגה של נביאים, אנשים שראו כביכול ששבעה רקיעים נבקעו, היו נוכחים במעמד הר סיני, עברו את הים, יש פידבק חמור, יש פידבק חמור. איך יכול להיות ששלמים כאלה בתכלית השלמות חולקים על האמת שראו בעיניים? הרי עוד בצאתם ממצרים נאמר, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז התורה מעידה עליהם שהם האמינו, האמינו בשם והאמינו במשה שהוא עבדו. במעמד הר סיני מה נאמר? עדיין יש פידבק ורחש. בהר סיני מה נאמר? וגם בך יאמינו לעולם. השם מבטיח למשה רבנו, וגם בך יאמינו לעולם. אז איך ייתכן שיכפרו בו אלה שעמדו עמו תחת הר סיני? עכשיו זה לא בסדר, חסר לי סאונד. איך יכפרו בו אלה שעמדו עמו תחת הר סיני ובעצמם אמרו, היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם בחי? זאת אומרת, הם ראו דבר שלא ניתן היה להאמין שהוא אפשרי. הרי מנוח, אבא של שמשון, ברגע שהם שמעו את המלאך, אז הוא היה בטוח שהם ימותו. כי מי יכול לשמוע מלאך ולהישאר חי? כל שכן אם בן אדם שומע את הקדוש ברוך הוא מדבר אליו. והם אומרים בעצמם, היום הזה ראינו, כי ידבר אלוהים את האדם בחי. ולא עוד הם אמרו למשה, אלא אמרו לו, קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוהינו, ואתה תדבר אלינו, ושמענו ועשינו. כי הם לא יכלו לשמוע את הקול הגדול
שתי דיברות ראשונות הם יכלו עוד לשמוע. אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. יותר מזה כבר לא יכלו לשמוע. דבר אתה עמנו. אנחנו לא יכולים. הם ברחו 3 מילין אחורה, 3 קילומטר. אז זאת אומרת, הם השיגו את האלוקים בחוש. והם ידעו שמשה עבדו. איך עומדים אותם אנשים נגד משה? עוד יותר, נפלאים דברי הרמב"ן בפרשה על הפסוק. אם כמות כל אדם ימותון אלה. כתב הרמב"ן כי עשו 2 רעות. עכשיו זה בסדר. עשו 2 רעות. ביזו את כבוד הרב וכפרו בכל מעשה השם אשר עשה במצרים ובמדבר. אז לבזות את כבוד הרב, את משה רבנו, ולכפור בכל מעשה השם שעשה במצרים ובמדבר, וגם במעמד הר סיני שנאמר בו וגם בך יאמינו לעולם. והם אמרו שהוא אינו כדאי, משה רבנו, להסתרר עליהם, ולא בא להם על ידו רק רע. פתאום הם אומרים רק רע, מה יצא לנו ממך? כאילו במילים שלנו, רק רע. והדברים האלה סותרים גם מה שכתב בעצמו וגם בך יאמינו לעולם. ויהיו הם עצמם נביאים בדברי השם ולא האמינו מפי אחרים, וגם בך יאמינו לנצח בכל הדורות. אז זאת אומרת, השם הבטיח לו, למשה רבנו, שהם יהיו עצמם נביאים בדבריי, בדברי השם, והם לא יאמינו מפי אחרים כמי ששומעים שומעה, וגם בך יאמינו לנצח בכל הדורות. אז איך זה? איך קרה שהם באו בתלונות כאלה חמורות? וכותב הרמב״ם באיגרת תימן, וזה לשונו, וכבר הבטיחנו הבורא יתברך, כאדם הנכנס ערב לחברו ודי לנו בערבותו. כשאדם רוצה לתת הלוואה למישהו, אם יש לו ערב שהוא מוכן להיכנס תחת בעל החוב ולשלם את חובו, די לנו. מה לוקחים? תביא לי ערב, 2 ערבים, זהו, נותן לך הלוואה. יוצא שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, כמו אדם שנכנס ערב לחברו ודי לנו בערבותו, והודיענו שכל מי שעמד על הר סיני שהם מאמינים בנבואת משה רבנו בכל מה שבא על ידו, הם ובניהם ובני בניהם עד עולם. כמו שאנחנו מאמינים, כבר עברו 3,300 שנה. אז הבטחה, ובך יאמינו לעולם, שכך אמר הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אם העם שומע את הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה רבנו, ובאוזניים שלהם הם שומעים, בעיניים שלהם הם רואים, מי יוכל להכחיש את זה? ואז הם יאמינו בך לעולם. ככה מבטיח הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. לפיכך יש לדעת, אומר הרמב״ם, שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד ההוא, שאינו מזרע האנשים ההם. אם יש בן אדם שהוא לא הולך על פי תורת ישראל, צריך לבדוק בשורשים שלו אם הוא שייך בכלל לזרע האנשים שעמדו בהר סיני. למה? כי השם הבטיח שבך יאמינו לעולם עד סוף הדורות, ומי שלא מאמין במשה ובתורתו,
פירושו שצריך בדיקה על הזרע שלו, אולי זה מתבוללים, אולי תערובת גויים, אולי משהו. לא ייתכן דבר כזה אם יצא מפיו של השם. וכן אמרו ריבותינו זיכרונם לברכה, שכל המסתפק בנבואה לא עמדו אבותיו על הר סיני. מי שאפילו יש לו ספק, הוא אומר, לא נראה לי שמה שכתוב פה בנביא זה לא נראה לי. אדם שמסתפק בנבואה לא עמדו אבותיו על הר סיני, הוא לא מצאצאיהם. ואומר הרמב״ם, המקום יצילנו, המקום זה הקדוש ברוך הוא, שהוא מקומו של עולם. המקום יצילנו ויצילכם מן הספק, וירחיק ממנו ומכם המחשבות שמביאות לידי ספק ולידי מכשול. אתם שומעים מה אומר הרמב״ם? הוא אומר, השם יציל אותנו ואת כל זרענו. ממה? ממחשבות שמביאות לידי ספק ולידי מכשול. כשבאים לידי ספק, באים לידי מכשול. איך זה מתחיל? עם החשבות. והוא מבקש מהשם שיציל אותנו ואותו. אז עכשיו, אחרי שאמרנו דברים ברורים כאלה, איך ייתכן הדבר שהם בעצמם שעמדו בהר סיני, איך הם כפרו במשה רבנו? ואיך הם כפרו בכל מעשה שהשם עשה במצרים ובמדבר? איך זה יכול להיות? הרי עכשיו למדנו שמי שחלילה כופר, אז הוא לא שייך לעם ישראל, הוא לא עמד מהר סיני. ואלה שעמדו, אלה כפרו. איך זה מסתדר? קושיה חזקה. פתרון לשאלה הגדולה הזו נמצא אם נסתכל ונתבונן בדור דעה. דרך אגב, הדור הזה היה כל כך מוצלח, כל כך מוצלח, עד שרבי שמעון בר יוחאי אמר שכדור הזה לא היה ולא יהיה לעולם. ושתבינו, הדור הזה עם כל הבומבות שאנחנו שומעים שהם חטאו במשך 40 שנה, הם חטאו ביחד כולם, כולל יחידים שבהם, לא כולם, 10 חטאים בלבד. אשרי הדור שעוונותיו מועטין. תגידו לי, כמה עבירות עברנו היום? רק היום הם ב-40 שנה 10 חטאים. זה דור משובח או לא משובח? עכשיו, כל מה שאתם חושבים עליהם, אני הולך להשמיע לכם דברים שאתם לא תאמינו, בחיים שלכם לא חלמתם זה ככה. הפתרון הוא, נסתכל ונתבונן בדור דעה, על פי ההכרה הברורה שיש בידינו, שכל אלה הדברים והמעשים שאמורים על השלמים האלה, שהיו שלמים בשלמות של רוח הקודש ובנבואה, שכל חייהם הם חיו חיי מחשבה בעולמות העליונים, כמו מלאכים שעומדים בשמי מרום. הם זכו לראות מראות אלוקים, שפחה על הים, שפחה שזה הדרגה הכי נחותה, ראתה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הנביא, שהוא ראה מעשה מרכבה. והשפחה היא ראתה. אז תבינו איזה דור זה. וכיוון שהם הגיעו לנקודה שהיא למעלה מהשגתם, למעלה מהשגתם, זאת אומרת, מרוב שהם טיפסו, הגיעו לדרגה שהיא למעלה מהשגה, הם שגו בטעות, קלה ברום המחשבה. אבל למה שוגים? איך קורה שבן אדם נכנס לו שגגה?
איך הוא שוגע פתאום במחשבה? מפני שנמצא בהם פגם בתוהר נפשם בעומק הלב. כיוון שבעומק הלב, אם יש פגם קטן, מה שנקרא אצלנו רצון קטן, אם יש רצונון קטן, זה גורם כבר מהשכל לנתח את הדברים לפי הרצון. ואז המחשבה מתחילה לעבד את הנתונים שהיא שמעה, והיא מוציאה מסקנות כאלה וכאלה. פגם קטן בתוהר נפשם. אנחנו אומרים לשם, ותהר ליבנו לעובדך באמת. למה? בשביל לעבוד את השם באמת, חייב להיות טהרת הלב. אבל אם יש פגם בלב, אתם יודעים, מי שיש לו פגם בלב, אז השם מרחם, פתאום קבל שבץ, פתאום קבל סתימה, פתאום ככה, פתאום ככה, כל הגוף שלו נדפק, כמו שאומרים. אז זה לא פשוט. עכשיו, גם ברוחניות, אם היה להם פגם קטן בתואר נפשם בעומק הלב, זה כבר גרם לשגגה וטעות ברום המחשבה. ואצלהם, לפי מדרגתם, זה נחשב לחטא ופשע. ואז מה קורה? יש לכם רצונון קטן, אז אתם כבר לא נעזרים מהשם יתברך, ולא תוכלו להמשיך לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אתם מכירים את המושג הציץ ונפגע? הציצו ונפגעו בפרדס השמימי שטיילו בו. כתוב שארבעה נכנסו לפרדס. מה זה נכנסו לפרדס? כתבו שם קדוש ועלו לשמיים ושוטטו בשמיים. שגאוני גדולי ישראל בזמן התנאים היו כותבים שם קדוש והיו יכולים לעלות לשמיים, ושם הם רואים מראות אלוקים. אבל אם לא הכין אדם את עצמו כראוי, האדם הזה יכול למות או להיפגע. ארבעה נכנסו לפרדס, רק אחד יצא שלם, רבי עקיבא. בן עזאי הציץ ונפגע, ותכף נראה מה קרה לו. גם הם, השם אמר, כיוון שהלב שלכם יש בו רצונון, אז אתם לא תוכלו יותר לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. וגם קיצצו בנטיעות, ואז זה קורה שהאדם מקצץ כאילו בנטיעה ואז נעקר. כמו שאם אני מקצץ נטיעה, אז אין לה יותר חיות, והיא לא תתפתח יותר. ואז קרה שגם קיצצו בנטיעות לא להכיר את האמת הטהור, והחליפו את זה בשקר וטעות. תראו, כערף עין אדם, כחוט השערה, יכול לעבור ממצב כזה למצב כזה. כמו ברכב. אדם נוהג מצוין, יפה, שליטה על ההגה והכל, פתאום הוא לא מבין מה קרה, הסיט את התשומת לב לאיזה שלט, לא הבחין, ברגע שסיט את המבט, היד שלו זזה בלי לזה, טח, עלה על המעקה, התהפך ונגמר. מה קרה? הסתה במחשבה. בן אדם טיפונת עושה סטייה, בפרט אם הוא נוסע מהר. ככל שהוא ייסע מהר, הפגיעה יותר דרסטית. אם בן אדם עלה, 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 והוא בגובה השמיים, והוא בדרגה הכי גבוהה, שמה לא שייך לעשות טעויות, אוי ואבוי. כמו בן אדם, הוא נמצא על סולם גבוה, אם הוא יתחיל לתנדנד ככה, הוא ייפול. אבל אם הוא על הדרגה הראשונה השנייה, הוא גם יכול לעשות ככה ולהחזיק מעמד, וגם אם ייפול לא קרה כלום, מקסימום נקע, אבל הוא לא יתרסק. אבל מי שעולה גבוה, אז זה בעיה, צריך זהירות יתרה. אז מה קרה איתם? הם החליפו את האמת הטהור בשקר וטעות בגלל הרצונון הזה, בהיותם בטוחים בעצמם וברוח קודשם. אתם מבינים?
כשבן אדם מגיע כבר לדרגה גבוהה, הוא מרגיש בטוח בעצמו, אני נהג מקצועי, אני חביבי נהג מרוצים, אני לא יכול להיפגע מהאוטוסטרדה, מה פתאום? כן, אבל חוסר תשומת לב קל במהירות כזאת, רק פעם אחת בחיים עושים טעות ומשלמים עליהם כמו שום אחר. שמעתם על שום אחר? זהו. וכשהגיעו בביטחונם זה, לעולם המעשה, להוציא לפועל את המחשבה של הטעות, ננעלו בפניהם דרכי התשובה וההכרה האמיתית. תקשיבו טוב מה אמרתי. כשהגיעו בביטחונם זה לעולם המעשה, להוציא לפועל את המחשבה של הטעות שהייתה להם, אוטומט ננעלו בפניהם דרכי התשובה וההכרה האמיתית, וכעונש על השיבושים של המחשבות שנכשלו בהם, השם הכריח אותם לעשות מעשים שלא יעשו. שמעתם? הם היו מוכרחים מן השמיים, לפי רום מדרגתם, שמחשבה תצא אצלהם לפועל באופן מעשי. הם לא התכוונו לעשות מעשה, הם רק חשבו, אבל מחשבה אצלהם היא הייתה כמעשה, ולכן ברגע שהם חשבו, מן השמיים הכריחו אותם שזה יצא לפועל, שיתראו המחשבות במעשים. להבדיל, כמו אדם שיקור, כשאדם לא שיקור הוא שומר סודות, הוא לא אומר מי הוא, שום דבר, מה פתאום, מה פתאום, רק נתת לו קצת לשתות, הוא משחרר הכל, חביבי, כל מה שיש לו מוציא. פתאום אתה שומע, בואי נה, אני ככה ואני ככה, מי אתה, בבא, ומדבר ככה ואני יותר חכם ממך ואני, מאיפה זה בא לו? לא הבקבוק עשה, הבקבוק שחרר את הרסן, ומה שאתה חושב תמיד בלב יצא בעזרת הפה. הבקבוק אנס אותך לדבר. מה קרה פה? המחשבה יצאה לפועל באונס במעשים, אפילו שהם לא רצו להגיד את זה, לא רצו לעשות את זה, אבל המחשבה הייתה כל כך גבוהה שהיא הפכה אוטומטית למעשה, כדי שיראו המעשים. דרך אגב, כשנגיע אחרי 120 שנה לשמיים, ככה יהיה. כל המחשבות שלנו שאנחנו חושבים יהיו גלויות לעיני כולם. לעיני כולם! אתם יודעים מה זה לעיני כולם? אתם לא יודעים מה זה. אתם רוצים שאני אספר לכם סיפור שאחי סיפר פעם? איי, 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 מה יהיה שם? איזה פדיחס. היה אחד שהיה אוהב מאוד מאוד לאכול פסוליה. אתם יודעים מה זה פסוליה, כן? שמעתם על זה? לא שמעתם את זה? שומעים את זה גם, לא רק זה. שועית, שועית. שמעתם על שועית? קוראים לזה פסוליה, ולא סתם קוראים לזה ככה. אז הוא היה אוהב מאוד, אבל אתם יודעים, זה מעכיר את האווירה בבית. והאישה מאוד מאוד לא אהבה את זה שבעלה אוכל פסוליה באופן קבוע. והיא אמרה לו יום אחד, תשמע, או אני או הפסוליה. אני כבר לא יכולה לסבול את זה. אז הוא הבין שהיא רוצה להתגרש ממנו. טוב, אם היא רוצה להתגרש ממנו, הוא עשה חשבון, אמר, טוב, אכלתי מספיק בחיים, מספיק. די, אני רוצה להמשיך, זה אמא של הילדים וכולי, מה, אני אלך להתגרש? ומי אמר, אם אני אתחתן עם מישהי אחרת, תסכים. אז לכן הוא החליט שהוא מפסיק. הפסיק. אחרי 5 שנים, יום אחד הוא הולך ברחוב, והוא נזכר, היום יום הולדת שלי.
יום הולדת, איזה מתנה נקנה לעצמי? אמר, עלה לו בראש, יואו, 5 שנים לא אכלתי פסוליה. אני חייב כנס מסעדה, מותר, פעם ב, מותר. נכנס, אכל בשביל 5 שנים, של 5 שנים. הבן אדם מפוצץ, מפוצץ. והוא חוזר הביתה אחרי העבודה, מאושר, שמח, חביבי, מה זה? הוא נזכר בימים הטובים. והוא עולה במדרגות, ואתם יודעים, מתוך הלחץ, עולים במדרגות, אז מדי פעם נשמעו קולות. והוא מגיע לדלת ודופק בדלת, ואשתו פותחת הדלת, וכשהיא פותחת הדלת, אז היא אומרת לו, אל תיכנס. אומר לה, מה קרה? פחד, אולי היא יודעת שהוא אכל או משהו. אז היא אומרת לו, אני רוצה להפתיע אותך היום. מה קרה? היא אומרת, היום יום הולדת שלך. אמר לה, טוב, אז מה, למה את לא מכניסה אותי? היא אומרת לו, אני עשיתי לך והכנתי לך הפתעה, ואני רוצה לסגור לך את העיניים, שאתה לא תראה את ההפתעה עד שאני אגיד לך תפתח. טוב, הוא בפחד. נתן לה, סגרה לו פה עם סמרטוט שחור, קשרה לו חזק מאחורה, והכניסה אותו לסלון, ואמרה לו, תמתין פה, אני תכף ומיד מביאה את ההפתעה. עכשיו, מה הוא חושב? הוא חושב, בטח גם היא הכינה לו עכשיו פסוליה. כי מסכן, 5 שנים לא אכל, אין הפתעה יותר מזה, אין דבר כזה. נו, אז מה היא עשתה? הוא מחכה, מחכה, אבל בינתיים הבטן שלו, חביבי, שם הכל עובד. אז לא הייתה לו ברירה, הוא אמר, טוב, עד שהיא תבוא, הוא לא יכול להחזיק, לא. וקרה מה שקרה. אבל הוא התחיל להריח שהאווירה משתנית בחדר. עכשיו היא תבוא, היא כבר מכירה את זה מאז, אוי ואבוי, היא תגיד לו, מה? אז הוא חיפש ככה איזה חתיכת עיתון או משהו, והתחיל לעשות ככה, ככה. ובינתיים שהוא מתאמץ, עוד קולות. והוא ניגש לחלון, פותח את החלון, עושה ככה, ככה, ולא מוריד את הסרט, לא מוריד את הסרט. לא מוריד. ופתאום אחרי ככה כמה דקות אשתו באה ואומרת לו, יוסי, יום הולדת ליום, אתה יכול להוריד. הוא מוריד את הסרט, ופתאום הוא רואה את כל החברים מהעבודה, ואת כל המשפחה, כולם יושבים להפתיע אותו. והוא קולט את התמונה, מה הוא עשה פה? וכולם רואים אותו עושה ככה, והתמונה הזאת מצלמים אותו באייפון, יא בביי, וזה עולה עוד מעט ליוטיוב, יא חמימי, יא חמימי, יוסי פסולי, יא בביי. ככה האדם יגיע לעולם האמת. יראו לו בדיוק כל מה שהוא עשה, וכל מה שהוא חשב, וכל מה שהוא חשב שלא ידעו, הכל יראו לו. אתם מבינים מה זה, איזה פדיח הזאת? ואדם לא יוכל שמה למחוק את זה. יושיבו אותו עם המשפחה והחברים והשכנים והבעבודה וכולם, ויראו לו. אחד, חביבי, אומר לחבר, אהלן, אהלן, כנס בכבוד. בלב הוא אומר, מי הביא אותו בשעה כזאת? אני רוצה ללכת לישון, הוא בא לי, נתקע לי בחיים ככה, בלי להודיע, בלי כלום. אבל הוא מחייך. אהלן, מה תשתה, מה תאכל, מה זה? בלב הוא אומר, מתי ילך? אני רוצה ללכת לישון. זה אני אומר, סיטואציות קלות, כן? יש יותר חמורות. ואת כל זה יראו על מסך ענק,
יראו אותך מה אתה אומר ולמה אתה יתרגום, מה אתה חושב. יו, והוא יסתכל עליך, ככה אמרת, ככה חשבת עליי. אוי ואי ואי ואי, אז יעשו סרט הפוך. מה הסרט שלך, בוא נראה. אתם יודעים איזה בושות? זה שאומר שלמה המלך עליו השלום, סוף דבר הכל נשמע, סוף דבר הכל נשמע, לכן את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם, יראו לך את הכל. אז לכן אפילו דברים שאדם אומר בחדרי חדרים, בשקט, בחושך, בלחש, יהיה שמה בפול ווליום. רק אם אדם יעשה תשובה אמיתית, יכול למחוק את הכל. אם לא זכה לעשות תשובה אמיתית, הכל נשאר. מה זה תשובה? זה כמו מחק. שאתה יכול למחוק, עושה דילית, מוחק. לא עשית דילית, הכל נשאר בדאטאבייס. נחזור לענייננו. אז הם, דור המדבר, מה שחשבו בראש, הוכרחו לעשות את זה באופן מעשי. וזה היה עונש. שהיה מעשה החטא שהוכרחו לעשותו כעונש על ברק המחשבה הבלתי נכונה, לפי רום מעלתם. ואלה דברי הרמב״ם בפירוש המשנה. תשמעו מה אומר הרמב״ם, דבר מדהים. עת לעשות לאדוני, הפרו תורתך. אומר יומר, כי כשיבוא עת להיפרע מהם, להינקם, כשהשם מחליט להינקם מאנשים מסוימים שעשו נגדו משהו, הזדמנו סיבות לבני אדם, הקדוש ברוך הוא מאפשר להם סיבות כאלה ואחרות להפר תורה. הוא לא מפר להם את התורה, הוא מזמן סיבות. לדוגמה, בן אדם הולך לחנות, בעל החנות אומר, סליחה רגע אדוני, אני חייב ללכת רגע פה הצידה. הוא הולך לאיזשהו מקום והקופה פתוחה. עכשיו עובר לבן אדם, יו יו, תראי כמה שטרות, לקחת או לא לקחת. זה נקרא שהזדמנה סיבה. לפעמים אין, אפילו אם תחפש לא תמצא סיבה, ולפעמים מזדמנות סיבות, וזה בשביל לנסות או להפיל את הבן אדם. אז אומר, כשיגיע עת, הקדוש ברוך הוא ימתין, ימתין, בן אדם, בן אדם, בן אדם, חוטא, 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 בסוף הוא נותן לו הזדמנות. מה זה הזדמנות? סיבות להפר תורה, כדי שיבוא עליהם העונש במשפט. ואז האדם מנצל את הסיבה לרעה ברצונו, ואז הוא נענש במשפט. וזה עניין ארוך ורחוק, עמוק עמוק, מי ימצאנו כל החשבונות האלה. ככה אומר הרמב״ם. בהשקפה רוממה זו יש לנו לראות את השלמים הללו, דור המדבר, ולהבין את המסופר עליהם בתורה, וכך נוכל להשכיל להבין את הפרשה ששמה נאמר בתורה ויקח קורח, שהחטא שלו היה במחשבה. הוא הציץ להרהר במחשבתו אחר משה רבנו בעומק ליבו ברוח קודשו, והוא נפגע בשכלו, הוא וחבריו הגדולים. אתם יודעים את זה חבריו? 250 ראשי סנהדראות. אתם יודעים מה הדרגה הרוחנית שלהם הייתה? כל אחד ידע את כל התורה כולה, וחייב היה לדעת 70 לשון, 70 שפות, חייב. אם לא, לא יכול להיות בסנהדרין. ואלה לא היו בסנהדרין, אלא היו הראשים של הסנהדרין, האנשים הכי חשובים שהיו בישראל. קורח היה בעל רוח הקודש ופיקח גדול, אבל בגלל שהוא חטא במחשבה והרהר, כתוב שאסור להרהר אחרי ריבו. כל המהרהר אחר ריבו כמהרהר אחר השכינה. אז לכן הוא הרהר בעומק המחשבה שלו, נפגע בשכלו ובחבריו הגדולים,
עד שנענשו ברוח קודשם בטעות להוציא לפועל מה שהיה בלב שלהם. כתוב ויקומו לפני משה יחד עם ה-250 איש נשיאי העדה, אליצור בן שדאור וחבריו השלמים בתכלית השלמות, הציצו ונפגעו לחטוע על נפשותם ברצון טוב למות מיתה דבקות, כמו שמצאנו בארבעה שנכנסו לפרדס, בן עזה יציץ ומת, ועליו הכתוב אומר יקר בעיני אדוני המוות לחסידיו. זה גמרא בחגיגה י"ד, והמהרש"א שמפרש מה קרה איתו. אומר המהרש"א, מתוך שדווקא נפשו באהבה רבה, דבקות אמיתית בדברים העליונים שהם יסודה של הנשמה, והציץ באור הבהיר, נתפרדה מן הגוף הנשמה ונתפשטה מכל מקרה הגוף, לא רוצה יותר לחזור לעולם הזה, באותה שעה ראה מנוחה כי טוב, ולא שווה נשמתו עוד למקומה, וזו מעלה גדולה. על כן נאמר יקר בעיני אדוני המוות לחסידיו. הוא כל כך עלה ודבק דבק באור העליון עד שנתפרדה נשמתו מגופו ומת. זאת אומרת, זו הייתה דבקות חיונית, פירושו דבקות כמו שכתוב, אתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום, ועל זה נאמר יקר בעיני השם מבטא לחסידיו. אותו דבר קרה פה, הם נענשו בזה קורח ועדתו שננעלו לפניהם דלתי תשובה, והשכל שלהם והדעה שלהם ברוח הקודש הוליך אותם שולל והכריח אותם לעשות מעשה. אתם יודעים שקורח, למה הוא טעה? הוא ראה ברוח הקודש שעתידה לצאת ממנו שושלת של נביאים, ומהם שמואל הנביא שהוא שקול כנגד משה ואהרון. אמר, איך יכול להיות אם יצא ממני כזה זרע מבורך? איך יכול להיות שאני טועה? אבל הוא לא ידע שזה לא ממנו, זה מבניו, כי בניו נשארו בחיים והוא לא. והוא טעה ברוח קודשו. ויקהלו ויאמרו, מה הם באים ושואלים וטוענים על משה ואהרון? מדוע תתנשאו על קהל השם? כיוון שהוציאו את הדברים האלה מפיהם ועדיין לא פרחה נשמתם, כי מי שמדבר נגד משה צריך למות על המקום, ולא פרחה נשמתם, והיה בכוחם לעמוד מול משה ואהרון ולהגיד בפה, לא רק לחשוב במחשבה, הם טעו לחשוב שהשם עוזר להם מן השמיים, שהנה הם עומדים מסוגלים לומר את הדברים ולא קורה להם כלום. מזה הם למדו בטעות, והם לא ידעו שבזה נעל להם הקדוש ברוך הוא דלתי התשובה, והם עומדים להישפט במשפט נורא והיום, שתפתח האדמה את פיה ותבלע אותם ואת משפחתם ואת ילדיהם ואת כל רכושם, ולא נשאר להם זכר בעולם. כל זה למה עשה השם? כדי שכל עם ישראל יראו ויפחדו מלגשת אל הקודש, לדבר במשה או להרהר במשה, ולא יהיו כל ישראל חס ושלום כמותם כקורח ועדתו, להיות מציצים למעלה מהשגתם ולחטוא על נפשותם. היו עוד רשעים שם, קראו להם דתן ואבירם. אבל בואו תשמעו, זה רשעים מה שלא חלמתם. מי שלמד את הפרשות לא מכיר את דתן ואבירם. תשמעו. גם דתן ואבירם שאמרו עליהם חכמים זיכרונם לברכה שהם רשעים מתחילתן ועד סופן. איזה הגדרה יש יותר קשה מזאת?
רשע מתחילתו ועד סופו, מה אתה מבין? שזה 100% רשע, נכון? תשמעו. איך אנחנו יכולים להבין את הרשעות שלהם? אין חלילה להבין שהיו רשעים כמו רשעים גרועים שהם פורקי עול וחסרי אמונה. למה? מפורש בסנהדרין בפרק חלק, יש מן דאמר שיש להם חלק לעולם הבא. איך יש להם חלק לעולם הבא? הם עמדו ומרדו במשה רבנו. לא רק זה, הארי הקדוש אומר, צדיק כתמר יפרח, סופי תיבות קורח, שהוא עתיד לצוץ ולעלות לחיי העולם הבא. ועליהם נאמר המקרא על דתן ואבירם, תעיתי כסה עובד, בקש עבדיך, כי מצוותיך לא שכחתי. רש"י אומר שהם קיימו את כל המצוות, ככתוב כי כל העדה כולם קדושים, אלא צריכים להבין את רשעותם, שהייתה רק במידה זו של המחלוקת, שהם נפלו במחלוקת, נפלו. אבל בכל התורה הם היו יראים ושלמים. אתם יודעים, אשתו של און בן פלט, שהוא היה בהתחלה גם כן בתוך המחלוקת, הייתה חכמה מאוד, אישה חכמה. אמרה לבעלה, תשמע, מה אתה הולך? מה אתה מתערב? מה יצא לך מזה? אם משה מלך, אתה עבד. אם קורח יהיה מלך, אתה עבד. מה אכפת לך אתה? לך לישון, לך לישון. שלחה אותו לישון. זהו. הלך לישון. באו לקרוא לו, אתם יודעים, בעלי מחלוקת לא מבטרים. אם אוכלים אותה, כולם. אם מרוויחים, כולם. כאילו, כאילו. הלכו לקרוא לו, מה היא עשתה? ישבה פתח האוהל, ראתה שהם מתקרבים, הורידה את הכיסוי ראש, והתחילה לסרק את השערות. איך הם התקרבו? אישה עם גילוי ראש, הם יכולים להתקרב? עזבו אותו, וככה הוא ניצל. אז היו שלמים או לא שלמים? רואים אישה שהשיער שלה מגולה, לא מתקרבים. לא מתקרבים. מבטרים על השותף והולכים לבד. אז מה שהם חלקו על משה רבנו, מה ניתן להבין? מה שאמרנו, אבל תקשיבו טוב מה קרה. אמר רבי יוחנן בשמו של רבי שמעון בר יוחאי, כל מקום שנאמר ניצים וניצבים, זה מדובר על דתן ואבירם. כתוב, שני אנשים עיוורים ניצים, שמשה ראה אותם, מי אלה? דתן ואבירם. ואשר היצו בעדת קורח, מי אלה? דתן ואבירם. וכמה זמן עבר מעיוורים ניצים עד היצו? אתם יודעים כמה זמן עבר? 70 שנה. אז שמה, מהמקרה ההוא, עד המקרה הזה, 70 שנה לא היה שום בעיה איתם. זה נקרא רשעים, מתחילתן ועד סופן. אבל לא באמצע. שאף על פי שהם עשו תשובה, אתם יודעים, הם הלשינו. הם הלשינו על משה לפני פרעו. הם הלשינו על משה לפני פרעו. והם זכו לצאת עם עם ישראל ולעמוד תחת הר סיני ולהתנבא כמו ישראל השלמים הקדושים. למה? כי הם עשו תשובה על מה שהם הלשינו על משה. הם הלשינו על משה שהוא הרג את המצרי לפרעה, ופרעה רצה להרוג את משה, ולכן הוא ברח למדיין 40 שנה לערך עד שהוא חזר לגולת ישראל. מי גרם לו? דתן ואבירם. הם עשו תשובה וזכו לצאת עם ישראל, והיו משלמים, והיו נביאים, וראו כולם את מעמד הר סיני. אבל בעומק של הנפש שלהם, הם עוד לא התרפאו מהמידה הרעה הזו להרהר עדיין אחרי משה רבנו. בפעם הזאת הם נכשלו במחשבה רעה יחד עם קורח, ונפגעו באופן קשה לקצץ בנטיעות, לחשוב על ארץ מצרים שהיא ערוות הארץ, מקום הטומאה, ארץ זבת חלב. אמרו, ניתנה ראש ונשוב המצרים, יאללה קדימה,
בואו נחזור, עזב אותך. משה לוקח אותנו למות במדבר. ואיך אתה יכול להגיד ארץ ששעבדו אתכם, הרגו אתכם, לקחו את הילדים שלהם, זרקו אותם ליאור, עשו מהדם שלהם רפואה לפרעו, מה לא עשו המצרים? אתם רוצים לעזור כאילו זה ארץ זבת חלב ודבש? איך? וטובה חלילה ארץ מצרים יותר מארץ ישראל הקדושה, שהיא ארץ של נבואה ושלמות, שאוויר עד ארץ ישראל מחכים, ונבואה רק יש בישראל? עד שכל מה שדיברו דברי עזות וכפירה נגד משה, היה הכל מתוך קלקול הדעת שלהם. כי השם פגע בהם והעניש אותם, שהם יוציאו לפועל את הנקודה העמוקה הפנימית שהייתה תמונה בעומק נפשם, לחלוק על גדולים וטובים מהם, כדי שיבוא עליהם העונש כמשפט שאמר הרמב״ם. והשם נתן להם מקום לטעות, והם הוציאו את הדברים בפועל, לא מרצון, זה היה אצלהם בהירור, והשם הביא אותם למצב הזה שהם יגיעו לעשות את המעשים בפועל לעיני כולם. טוב, אז עכשיו לסיכום, על פי השקפה הזאת, יש לנו להבין, כל מקום שנאמר ניצבים, מדובר על דתן ואבירם. הניצבים הראשון זה מה שנאמר, ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם. הם עמדו בעזות לפני משה ואהרון לטבוע בעד הצער של ישראל, שעל דבריהם לא נאמרה כל תביעה, רק על העמידה שלהם שהיא הייתה בעזות מצח ומידת המחלוקת שבהם. אבל הניצבים השני שנאמר, ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח אהליהם ונשיהם ובניהם את הפעם, תקשיבו מה אומר רש"י, פרש רש"י, הם עמדו בקומה סקופה לחרף ולגדף. אי אפשר להבין דבר כזה, איך יוצאים ניצבים בזדון לחרף לגדף? יש כזה רשע עריץ שיכול לעמוד בכוחו על רגליו לשמוע דברי משה שגוזר כמו שליט בעולם? אתם יודעים שהוא היה שליט בעולם? הוא אומר לים לקרע, הים נקרע, הוא אומר ידם נהיה דם, הוא אומר כנים נהיה כנים, מה שהוא רוצה הוא עושה בעולם. עומד אדם שהוא שליט בעולם והם ראו בעיניים את זה, ואומר ואם בריאה יברא אדוני ופצתה האדמה את פיה. הוא אומר עכשיו אתם תראו מי צודק, עכשיו הקדוש ברוך הוא, אם אין לו בריאה כזאת הוא יברא בריאה חדשה והאדמה תפצה את פיה ותבלע אתכם חיים. מה צריכים לרעוד? יואו, יואו, הרי אם אומרים לבן אדם חס ושלום איזה כללה הוא פוחד, אם אומרים לו חס ושלום נידוי וחרם ושמתה השם מרחם. ואם משה אומר לבורא ובזה ייבדק מי צודק, זאת אומרת אם לא תפתח האדמה את פיה, נגיד הם ימותו עכשיו, ימותו סתם ככה, התעלפו ימותו, זה לא נחשב שהוא שלח אותי, רק כמו הציור שאני אמרתי שיהיה בולען, ייפתח איפה שהם עומדים וכולם יישאבו מכל המקומות לתוך זה ויפלו לגהנום ישר. אתם יודעים מה זה אומר דבר כזה בפיו? זה עוד דקה הולכים לראות את זה. מה היו צריכות הנשים והילדים? לא אבא, לא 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 אבא, אל תסכים, תחזור בך, תחזור בתשובה, לא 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 לא. צריכים להיכנס לפחד, לא? איך זה יכול להיות אף אחד, כולם שותקים ומסכימים? אלא השם אנס אותם, הכריח אותם, בגלל המחשבה שזה יצא לפועל ויעמדו ככה, יחרפו ויגדפו. זה דבר שגרם שבסוף הם נבלעו חיים שאולה. ואתם יודעים מה הם אומרים עד היום? עד היום מה הם אומרים? משה אמת ותורתו אמת והם בדעים, הם שקרנים. משה אמת ותורתו אמת והם אומרים על עצמם ואנחנו בדעים, בדעים זה שקרנים. וככה הם חוזרים, משה אמת ותורתו אמת ואנחנו בדעים. כבר עברו 2,000 שנה יותר
3.5 כמעט 1,000 שנים, והם אומרים אותו דבר, משה אמת ותורה, בגיהנום, משה אמת, בכל חודש מסובבים אותם בגיהנום, כמו בשר בקלחת, כל חודש. זה מאז, אתם יודעים, יש שיר כזה, האשכנזים שרים שיר, מוישה אמס ותורוסו אמס, מוישה אמס ותורוסו אמס, מוישה אמס ותורוסו אמס, מוישה אמס ותורוסו אמס. איי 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 איי. משה אמת ותורתו אמת, משה אמת ותורתו אמת. איי איי איי. שאלתי שאלה, מה אשכנזים לא יכולים להוסיף עוד משפט? הם צריכים להגיד איי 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 איי. למה צריך להגיד ככה? תציגו עוד משפט, תגידו משהו, מה הם אומרים? תגידו, ואנחנו בדעים, ואנחנו מה שהם אומרים. לא! הם אומרים שאחרי שהם אומרים משה אמס ותורוסו אמס, הגחלים בוערות. אז הם אומרים איי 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 איי. ואחר כך הם חייבים לחזור ולהגיד משה אמס ותורוסו אמס איי איי איי. הבנתם? אז זאת אומרת 3,300 שנה על הרהור נגד משה רבנו. תראו מה עלה להם. הגמרא מספרת שהיה פעם מישהו שאמר לאחד מחכמי ישראל, בוא ואני אשמיע לך את בלועי קורח, ואיתה את אוזנו ושמע אותם אומרים את זה. זה לא דברים פשוטים. אז זאת אומרת, כל הדברים האלה זה אונס והכרח להוציא לפועל במעשה את מה שחשבו. אבל בני קורח, היו לקורח בנים, כתוב בני קורח לא מתו. הם גם היו במחלוקת. למה הבנים שלו לא מתו? אמרו חכמים, מה הזכות שהייתה בידם? שהם ינצלו. בשעה שהיו יושבים אצל קורח אביהם, רואים את משה, משה מגיע, כבשו את פניהם בקרקע מהבושה, וחשבו בליבם, יש לנו שתי מצוות, יש כיבוד אב, לכבד את אבא, שאבא חולק על משה, להיות בצד של אבא, אבל מצד שני, מפני שיבה תקום, פה עומד גדול הדור, מפני שיבה תקום. נו, אז מה עושים במצב כזה? אמרו, אף על פי שאנחנו נוהגים בזיון באבינו, הם קמו מפניו. מה זה קמו מפניו? מי לא קם מפני משה? אפשר לא לקום מפני משה? אלא באותו שעה הלב שלהם הרחיש בתשובה. רחש ליבי דבר טוב. הלב, במקום לחשוב מחשבות רעות על משה, חשב מחשבות טובות. הלב רחש בתשובה. אולי גזמנו יותר מדי, אולי אנחנו סוטים יותר מדי, ואז רחש ליבם. מה קרה מפה? אנחנו רואים ראיה, קורח ועדתו עמדו בכלכולם ולא עשו תשובה. למה הם גם לא עשו תשובה? משום שהשם נעל להם דלתי תשובה. אז למה בני קורח לא ננעל להם דלתי תשובה? למה הם לא? ועל זה שואלים חכמים, מה זכות הייתה בידם של בני קורח לנצל? מה הם יותר טובים מכולם? נשאלת השאלה, מה השאלה? מה השאלה? הרי זכות יש לכל אחד. לא, לאלה ננעל ולאלה לא. למה? כיוון שהלב שלהם רחש תשובה, ניצלו. אבל במה הם זכו לעשות תשובה?
למה לא ננעל בפניהם דלתי התשובה? החטא שלהם היה כל כך גדול שאי אפשר לעשות תשובה לקור עבדתו. למה הם כן? חכמים פרשו, המכשול שלהם היה קל מכולם. אתם יודעים למה? כי הם לא הרהרו אחר משה רבנו מרוע לב. הם רק נגררו אחרי כולם. אבא אמר וזה, וכל הרבנים הגדולים וזה אמרו, הם נגררו, אבל הם לא הסכימו בהחלטה מוחלטת כמו כולם שהצדק עמהם. לכן, כיוון שההרהור אחר הרב משה רבנו לא היה מרוע לב, אלא נגררו אחר אביהם, לכן הם כבשו את פניהם בקרקע. וכשהלך משה לדתן ואבירם, כתוב שהם עמדו לפניו. מה הכוונה? לא עמדו ממש, זה פשוט שהם עמדו, אלא בתוך הלב הם הרגישו את חשיבותו של משה רבנו, ועמדו כמי שעומד בפני תלמיד חכם עצום. אז לכן יש כאלה שבא התלמיד חכם הוא עומד, אבל בלב שלו הוא יושב. כאילו לא נעים, כולם יראו שהוא לא עומד, יבינו שהוא לא מכבד, כאילו הוא בעל גאווה. אבל באמת הוא בעל גאווה. מה שהוא עומד זה לא יגידו שהוא בעל גאווה, אבל הוא בעל גאווה. בלב הוא באמת יושב, הוא לא עומד מפניו. אבל הם עמדו מפניו באמת, לא רק בעמידה החיצונית, גם בפנימיותם, בלב שלם. מה הם זכו? שנעשה להם נס ונתבצר להם מקום בגיהנום. נעשו להם עמודים. עמודים, והם לא נפלו. והם אמרו את המזמורים, שמופיעים 10 מזמורים לבני קורח בתהילים, ואמרו נבואה על אחרית הימים, ומשה וכל ישראל שמעו אותם וזכו לצאת משם, ומהם יצא שמואל הנביא. כל זה הרהור תשובה. אבל למה הם זכו? בגלל שהם לא הרהרו באמת מרוע לב. נגררו, כי יש הרבה אנשים נגררים למחלוקות, לא יודעים מי צודק מי לא, אבל מצדדים בלי להבין ונופלים. הם זכו אבל לעשות תשובה. יש כאלה לא זוכים לעשות תשובה. עכשיו כשאנחנו ראינו את כל הדברים האלה, אנחנו מתבוננים, זה מוכיח שכל מה שהיה אצלהם היה בעולם המחשבה. וכיוון שהם הציצו למעלה מההשגה ועלה בלבבם שגיאה במחשבה בלתי הגונה, נענשו תכף לעשות מעשה לפי המחשבה כדי לקבל את עונשם, כמו שאמר הרמב״ם. ותשמעו עוד פלא גדול ואחרון. מה קרה למחרת? למחרת, אחרי שהיה היום הגדול והנורא הזה שרואים מעשה בראשית, מעשה בראשית, בריאת העולם מחדש, מעמד הר סיני מחדש, הוכחה שיש אלוקים שומע בכל עבדו משה ומשנה סדרי בראשית. אחרי שרואים דבר כזה, צריכים לזחול כשרואים את משה רבנו, לא? מה קרה למחרת? אחרי שפתחה אדמה את פיה כמו קריעת ים סוף, ובלעה את כל קורח ועבדו ועבדו מתוך הקהל, מתאספים ישראל למשה ואהרון בתלונה. מה התלונה? אתם המיתם את עם אדוני. מה הולך פה? הם מאשימים את משה ואהרון שהם המיתו את כל אלה אלפים. אתם המיתם את עם השם. נו, אתה מאמין? מי מתעסק עם משה רבנו? וחוזרים ואומרים דבר כזה, איך זה ייתכן? איך אפשר להבין דבר כזה, לפתוח את הפה נגד משה רבנו? עוד פעם, לפי הכלל שאמרנו, מה קרה? מה קרה? לפי הכלל שלמדנו, מה קרה? מה? לא הבנתי. הם רק חשבו, זאת אומרת, תוך ההרהור
יואו, תראה כמה מתו, מסכנים, מה קרה להם, וכל התינוקות וזה, ובמחשבה, יואו, משה רבנו אמר ככה, ונפתחה האדמה, אז מי גרם את זה? במחשבה, הכל במחשבה. מה, לא היה יכול לוותר, לא היה יכול ככה, למה הוא עשה ככה, למה ככה? במחשבה! במחשבה, מה אמרנו בדור הזה? כל מחשבה הפכה למעשה. השם נתן להם להגיד את הדברים בפה. אין מחשבה, הכל יוצא לפועל. אז כיוון שהם הרהרו, לא האשימו. אבל בגלל שבמחשבה הייתה מחשבה כזאת, הוציא השם את זה בפה שלהם, השם ירחם, והם פקפקו והתאבלו על שנשרפו 250 נשיאי ישראל השלמים. מה קרה? מיד הם נענשו ודיברו בפה מלא כנגד משה כדי לקבל תכף את העונש בכל חומר מידת הדין, ללמד את ישראל תורה ולדע דרכי השם ועומק הדין. גם אל תשכחו דבר אחד, עם ישראל כשהיו במדבר הם היו עם הקדוש ברוך הוא ביחד, הוא איתם, אוהל מועד נמצא איתם, ענן השם מרחף מעליהם. זאת אומרת, בפנים של הקדוש ברוך הוא אתם מורדים בעבדו. אז זאת אומרת, זה כמו שאתה אומר, בבית שלי אתה עושה ככה. הרי מרים שהיא רק דיברה עם אהרון אחיה, על אחיה הקטן משה רבנו, לדבר עליו, על שלום בית בינו לבין אשתו, למה הוא פרש ממנה? בגלל הנבואה. והיא אמרה, מה גם אנחנו נביאים, למה אתה צריך לפרוש מאשתך? מה קרה לה? מיד היא נצטרעה שבוע ימים. מרים הנביאה, מי זאת? זאת שמשה רבנו חייב לה את החיים שלו, היא הצילה אותו ביאור, היא הייתה נביאה לפניו, אבל היא דיברה במשה עבדי, אומר הקדוש ברוך הוא, על העבד שלי לא מדברים, אני בחרתי אותו עבד, את מדבר, אז מה אם את אחותו הגדולה? אז מה אם הצלת אותו? את חושבת שאת יכולה לדבר בו? שבוע ימים אחרי הנחה, מצורעת כשלג, עד שהוא התפלל אליה, אל נא רפא נא לה, אל נא רפא נא לה. את שומעת? אתה שומע? אל נא רפא נא לה. חמש תיבות ריפא אותה אחיה שהיא דיברה עליו. ולמה הוא לא אמר מי שבר אחי מותנו שרה רבקה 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 וברכת השם הטוב? למה? אתם יודעים למה? שלא יגידו בשביל אחותו, הוא מעריך בברכות, אז זה אחותו, אבל כל השאר אומר בהצלחה, בהצלחה, ככה ככה, בוהה בוהה. יש הרב קניבסקי היום, אתם יודעים, גדול בישראל, כל ברכה שלו חבר על הזמן, אז הוא היה מברך תמיד ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, אבל אתם יודעים, לכל אחד להגיד ברכה והצלחה כבר נגמר לך כוח, נכנסים שם בכמויות, אז הוא קיצר את זה עכשיו, הוא אומר בקיצור בוהה, ברכה והצלחה בראשי תיבות. אבל מכל מקום, בדרך כלל מברכים, לא מברכים עם השם של החולה ושל האמא, חולה והאמא, נכון? אז איך הוא לא הזכיר בכלל? אז קודם כל, כשמברכים מישהו וזה בפניו, לא צריך להזכיר את השם. דבר שני, הוא כן הזכיר. רפא נא, רפא נא בגימטריה, מרים יוכבד. מכל מקום, גם אם חושבים מחשבה כזאת בדור ההוא של השלמים, השם הוציא לפועל את זה או בפה או במעשים כדי להעניש אותם, כמו שאמר הרמב״ם, עת לעשות השם הפרו תורתך, שהשם נותן הזדמנות וסיבות לאנשים שיפרו תורה מבחירתם יענשו. עכשיו יש לנו דברים מהירים. כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזו היא מחלוקת שם שמיים? מחלוקת הלל ושמי.
איזה שאינה לשם שמיים? מחלוקת קורח ועדתו. מפורש פה שהמחלוקת של קורח הייתה דומה למחלוקת של הלל ושמאי, רק מה? היא לא הייתה לשם שמיים, לפיכך היא לא נתקיימה. המחלוקת של הלל ושמאי על מה הייתה? על להבין את התורה מתוך אמונה שלמה ומסירות נפש לקיים את התורה לאמיתה. גם מחלוקת קורח ועדתו הייתה פלפול בחוכמה לפני משה רבנו לשמוע מה יצווה השם להם, וזה הם הקריבו את המחתות לראות מה השם יחליט, אם הם צודקים או הוא צודק. אז הייתה מחלוקת לשם שמיים, לא, אבל מחלוקת על דברי תורה, האם משה צודק בדברים שהוא אומר או הם צודקים, כי הם אמרו כל העדה כולם קדושים, מדוע תתנסו על קהל השם, גם אנחנו רוצים כהונה. עכשיו זה בדיוק היה, תקשיבו מה ההבדל, שורות אחרונות. אנשים תמאים שאלו את משה, למה נגרע? אנחנו רוצים גם כן להקריב קורבן פסח, בגלל שהיינו תמאי מתים אז לא נקריב קורבן פסח? אז מה, הם באו לריב איתו, לחלוק איתו? מה פתאום, הם טבעו לקיים את התורה גם כן, למה שנפסיד? הם באו מתוך כוונה באמת, נקבע בזכותם פסח שני. עוד מקרה, בנות צלופחד באו וביקשו לנחול את נחלת אביהם, מה ענה להם משה? עמדו ושמעה מה יצווה השם לכם, גם הם טבעו על פי דין תורה, מגיע לנו גם נחלה, נחלת אבינו. אותו דבר אמר משה גם לקורח, בוקר ויודע השם את אשר לא, אתם אומרים שאתם צודקים, אני אומר שאני צודק, מחר בבוקר יודיע השם מי צודק. אבל לפני כן הוא כבר הזהיר אותם ואמר להם, רב לכם בני לוי, למה אתם מבקשים גם כהונה? יש לכם מספיק, ואין בזה כבוד שמיים מה שאתם מבקשים. מה שביקשו תמאה מתים פסח שני, הם ביקשו כבוד שמיים. מה שביקשו בנות צלופחד נחלה, כבוד שמיים. מה שאתם מבקשים זה כבוד עצמכם, כי רב לכם, אתם הכי מורמים מעם ישראל, אתם מחפשים כהונה, תפקיד, ג'וב, כבוד, זה לא על שם שמיים. וכך נבין ונצייר בשכלנו את כל הפרשיות האלה ועוד הרבה יותר דברים אלה שנאמרו, ואנחנו מצווים להבין ולהשכיל באור קדושת אבותינו שקיבלו תורה מהר סיני. מפה נבין מי היה הדור ההוא ענק שחטאו רק 10 פעמים בלבד 40 שנה, ובכל זאת הם נענשו במלוא חומרת הדין, כי עם משה רבנו לא מתעסקים ועם הקדוש ברוך הוא לא מתעסקים, ואם זה גורם להפרת התורה ולהפסד התורה כולם נענשים, כל מי שעומד נגד מי שמזכה את הרבים ומלמד תורה לרבים לא ינקה. זה צריכים לדעת, זה לא מחלוקת של שמיים, זה לשם כבוד, לשם כיסא. לכן אדם צריך לדעת, אם זה היה לעמיתה של תורה וזה לא נוגע אליך, בסדר, אבל אם זה למחנה שלי ולא למחנה השני, זה מחלוקת שאינה לשם שמיים. כמה צריך להיזהר מהדבר הזה, ומחלוקת זה אותיות חלק מוות, ובמחלוקת לא יוצאים נקיים, וגם תינוקות מתים במחלוקת, גם ילדיהם של בעלי המחלוקת מתים. זאת אומרת, לעולם ייזהר אדם שלא יכניס ראשו במחלוקת ויברח ממנה, וידע להיצמד רק לתורה, למקיימיה, אוהביה, עושיה ומפיציה, שמרבים כבוד שמיים בעולם, ולא במפלגים והמחלקים על פי חשבונות אנוכיים. וזה זהירות בבית, בבניין, בבית כנסת, בעבודה, בכל מקום.
כל מקום שאתה שומע שיש מחלוקת, תברח, תחליף בית כנסת, שלא תספה עמהם בעוונם. זה חייב אדם לדעת. זה הפרשה הזאת, ועמדנו על קציה. אז לכן, מי שרוצה להאריך ימים, מי שרוצה לזכות, יהיה כהרון. אוהב שלום, ורודף שלום, אוהב את הבריות, ומקרבן לתורה. לעולם, לקרב לתורה, לא להרחיק מהתורה. לא להפריע לתורה. שמי שחלילה מפריע לתורה, אדם זה אפילו עוברים במעי אימן מקללין אותו. מונע עבר יקבוהו לאום. אז אם כן למדתם היום, אני אומר לכם בפירוש, אתם קהל נפלא, החזקתם מעמד בחומר כבד. כבד מאוד, ולא כל בן אדם זכה לשמוע פירוש כזה. אבל אתם מצב טוב, ברוך השם, מן השמיים זיכו אתכם. אתם חושבים שזה פשוט לשמוע דברים כאלה? זה לא פשוט. בשביל לעמול על זה, להביא את הדברים לכתובים, להבנה כזאת, מי שעשה את העבודה הזאת, חבל על זמן, צריך להיות מגאוני ישראל, שמבין מה זה, מה זה דור שאמר רבי שמעון בר יוחאי, דור שלא היה כמוהו ולא יהיה כמוהו. אתם שומעים? במבט כזה צריך להסתכל עליהם. וככה לומדים את הדברים. אבל מפה נשליך על עצמנו, ונראה איפה אנחנו נמצאים. אין דבר שאנחנו לא תוחנים את האחרים. לשון הרע, הוצאת דיבה, קבלת לשון הרע, שמיעת הוצאת דיבה, וכולי וכולי, ולך תדע, ותדעו לכם שעל לשון הרע באים נגעים. אתם יודעים מה זה נגעים? מחלת סרטן, וכל המחלות הקשות. למה? כי מי שמדבר לשון הרע, באים עליו נגעים. למה צריך מחלות? למה צריך צרות? לא צריך. בן אדם פשוט מאוד ידע, אל תיכנס למחלוקות. זהו. תלמד תורה, תתרחק מהשקר, תרחק מאנשי שקר, תתרחק מאנשי מחלוקת. שב תלמד, יש לך מקום טוב, לא מדברים, הכל טוב, שב תלמד. לא מדברים, מדברים, נלך למקום אחר. אין, תלמד בבית. תביא חברותה אליך, פתח שיעור אצלך, תארגן הכל. לא להתחבר לעושה עוולה. פרשה שלמה. מה זה מחלוקת? למי שיש שאלות, בבקשה. לפני השאלה רציתי לשאול, מי הגיע לפה הערב בעקבות SMS שקיבל שיש את ההרצאה? שירים את היד. כמה יש כאלה? גבוה, גבוה, גבוה. יפה, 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 יפה. קודם כל שתדעו, יש לנו מספר טלפון חדש שבו אתם יכולים לשמוע את כל ההרצאות שלי, 1750 הרצאות בחינם בטלפון, ואתם יכולים לשמוע אותי כל שידור שלי ישיר חי בטלפון. אני נותן כל בוקר אחרי תפילת הנץ בין מנחה וערבית כל יום, ו בערבים אני נותן הרצאות כמו פה בסביבות 9:45 והלאה, שידור חי. מספר הטלפון, כן, זה בחינם לכל בעלי החבילות בטלפונים, כן. מספר הטלפון הוא 054-542-10-91. תעבירו את זה הלאה לכל מי שזה, 054-542-10-91. ואז תוכלו לשמוע חיני חינם, ויהיו שם גם תמיד הודעות, מבצעים, סופי שבוע, כל מה שתרצו לדעת בטלפון. במשך הזמן תוכלו גם להשאיר כל מיני הודעות, לענות לשאלות ותשובות, יהיה חידונים, יהיה כל מיני דברים טובים. תורה, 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 תורה,
תורה, תורה ועוד תורה. מי שזוכה להרבה תורה זוכה לחיי העולם הבא. כן, בבקשה, שאלה, תן לבחור פה שורה שנייה. ערב טוב, כבוד הרב, שלום עליך. ערב טוב. יש לך כוח על הדרשה. אני קודם כל רוצה להודות לכבוד הרב. זכיתי ברוך השם להיות מנוי בשופר, ואני ממש מתחזק, והכל אצל נראה אחרת, התפילה, לימוד תורה. תודה רבה לכבוד הרב. וגם אני מציע לקהל הקדוש כאן שיש פה דיסקים של שער הביטחון, כדאי מאוד מאוד לשמוע אותם. מי שרוצה לראות ניסים גלויים, ישמע את הדיסק של שער הביטחון של כבוד הרב. זה מנה פלאפל 10 שקל פה בכניסה. אחרי שאלה לכבוד הרב, אני בחסדי השם אברך מזכה את הרבים, ושלפעמים אני מדבר על העניין של ביטחון בשם, ונער הייתי גם זקנתי, צדיק נעזב וזרום בקש לכם, ודאי שהכל מת השם, השתבח שם הולד, והכל בשכה פרטית, והכל בגזירת עליון, כמו שרב הרבה אומר את זה. לפעמים אני כאילו מדבר לפני בעלי בתים וזה, ופתאום יש כאלה יהודים מסכנים, כן, ש... מכל מיני מגזרים, לפעמים גזרה חרדי, חסידים כאלה שמסכנים, יש להם כל מיני קשיים בחיים, אני לא שופט חדש שלום אף אחד, פשוט אני אומר, אני רוצה לשמוע את כבוד הרב, איך לכאורה להבין את זה? הרי הם לכאורה חרדים, הם נראים חרדים, אני לא יודע אם חרדים לדבר השם, זה רק הוא יודע, אבל לכאורה הם באמת נראים כאלה, ונראיתי גם זקנתי והוא הצדיק נעזר, זאת אומרת שלכם, אז איך זה מסתדר לכאורה? שיש הרבה כאלה משפחות, לפעמים מקבל בדואר, יתומים כאלה מסכנים, כל מיני דברים כאלה שרעבים ללחם, אז איך זה מסתדר? תודה. שאל טורנוס רופוס הרשע את רבי עקיבא, אם הקדוש ברוך הוא אוהב עניים, למה הוא לא מאכיל אותם? מה ענה לו רבי עקיבא? כדי שנזכה בהם לחיי העולם הבא. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא התאיל את המשימה עלינו, שהם ימצאו בסביבתנו אנשים שהם עניים ואין להם פת לחם מצויה ברוחב. לחם ברוך השם יש לכולם, אבל ברוחב. אז כדי שאנחנו נזכה בהם לחיי עולם הבא, הוא שם אותם לפתחנו כדי שכל אחד מאיתנו יתמוך בהם ויזכה, כי צדקה תציל ממוות. אם אדם נותן צדקה לשם שמיים בכוונה טהורה, הוא לא יראה פני גיהנום. אם הוא לא נותן לשם שמיים, הוא ינצל ממיתה משונה. זאת אומרת, צדקה בכל אופן מצילה ממיתה. אז זאת אומרת, בן אדם שזוכה לדבר כזה, אם לא היה עושה הקדוש ברוך הוא את האפשרות שיהיה כזה דבר גלגל בעולם, זה גם גלגל חוזר בעולם. זה פעם הוא למטה, אתה למעלה, יכול להיות שיתהפך הגלגל. יכול להיות שיום אחד מישהו אחר ירד למטה, והוא יעלה למעלה. אז עכשיו צריך האדם לדעת שמן השמיים, מסיבות וחשבונות שהשם יודע למה זה ולא זה, למה עכשיו ולא אחר כך, למה ככה ולא אחרת, יכול הקדוש ברוך הוא לתת לכל אחד את האפשרות הזאת בשביל שיוכל לזכות לחיי העולם הבא. אז אתה צריך כשרואה דבר כזה לדעת שלפניך אוצר, הזדמנות. עד כדי כך שהזוהר אומר שאם בא אני לפתחו של אדם, איך צריך להתייחס אליו? אחד דופק לך בדלת, סליחה, אפשר לקבל משהו? איך אתה צריך להתייחס אליו? נודניק, חצוף, או כמו שזוהר אומר, היה דורונה דשדר לקודש בריחו. זה דורון ששלח לך הקדוש ברוך הוא לדלת. אם כבר שלח לך הקדוש ברוך הוא לדלת דורון מתנה כזאת, זה בשביל להציל אותך ממוות, כי צדקה תציל ממוות. אם תחזיר אותו על פניו ולא לתת לו כלום,
הפסדת יכול להיות זכות גדולה, אם לא חס ושלום גזרה שלא נתבטלה. אז שתבין כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל, שהוא דואג, אתה מבין, שיהיה גם דברים כאלה בשביל שיהיה כך. יש לנו מצוות, לקט, שכחה, פאה, שנה הבאה, שמיטה. כל זה למי? לעניים. השם מזכה את בעל השדה, ואומר לו, תשמע, שכחה אתה לא לוקח. אם אתה שוכח, תשאיר. לקט, שתי שיבולים לא מרימים, תשאיר. פאה, אתה צריך להשאיר פאה אחת בפינה של השדה לעניים, תמיד אל תשכח אותם. שנה שלמה, אף אחד שיש לו פרדסים, אפילו 100 דונם, 200 דונם, 5,000 דונם, כל הפירות שיש לך, כל האילנות, כל מה שיש על העצים, הפקר. כל מי שרוצה להיכנס, יכול להיכנס ולאכול, בלי לשאול אותך. למה זה? כי השם רוצה שנזכה, וגם נדע שהכסף שלנו זה לא כוחי ועוצם ידי, זה לא בשבילי רק, זה גם לסייע לאחרים. זאת אומרת, בן אדם צריך להבין את הדברים האלה. יש לפעמים שאנשים לא מבינים, הם לא נותנים לפעמים צדקה, הם לא נותנים לתלמוד תורה, הם לא נותנים לזיכוי הרבים. מה מתגלגל עליהם לפעמים? איזה חולי או מחלה רחמנא ליצלן. ואז פתאום הם צריכים לעשות פדיון נפש, אז הם מוכרחים לתת צדקה בשביל לבטל גזרה. למה הייתם צריכים? אם הייתם עושים הכל בהרחבה, כפי היכולות וכפי האפשרויות, ולא הייתם מחכים, הייתם נותנים את זה בלי שום בעיה. כמו שמסופר על רבי שמעון בר יוחאי, שפעם אחת היה לו קרוב משפחה, והוא חלם בערב ראש השנה, שבראש השנה יגזרו עליו, על הקרוב משפחה, כנס מן השמיים להפסיד 600 כסף. מה הוא עשה במשך השנה רבי שמעון? כל מי שבא לבקש ממנו צדקה היה נותן וגם שולח אליו. הוא אומר לו, לך לפלוני אלמוני, לך לפלוני אלמוני, לך לפלוני אלמוני, שייתן לו כסף. לקראת סוף השנה, עצרו אותו, מיסים, לא שילמת. עשו חשבונות, אמרו לו, תעצור, אתה העלמת מס. שלח לרבי שמעון, תציל אותי, תציל אותי, תציל אותי. מה לא בסדר, אני אציל אותך. אמר לו, תעשה חשבון, כמה אתה נתת צדקה השנה? ואני אציל אותך. עשה חשבון, עשה חשבון, עשה חשבון, 594 כסף. כמה היה חסר? 6. אמר לו, תן לי 6 ואני משחרר אותך. נתחת, נקחת 6, שיחד את השומר, משחרר אותו. אמר לו, איך ידעת ב6 הוא השתכנע? אמר לו, אני בחלום כבר ראיתי בשנה שעברה שאתה מן השמיים יש גזרה עליך להפסיד 600. לכן שלחתי לך כל השנה שיקחו ממך צדקה. ואז שאתה לא נתת מספיק, היה חסר 6, אז לכן ב6 הזה פדיתי אותך. אמר לו, אז למה לא אמרת לי מההתחלה, הייתי שם 600 על היום הראשון? אמר לו, רציתי שתיתן לשם שמיים. אם הייתי נותן לך, אומר לך שככה גזרה, היית נותן לי פטר מהעונש, אבל לא היית נותן לשם שמיים. עכשיו יש לך זכות בלשם שמיים שעשית. ואמרנו, צדקה לשם שמיים, לא רואה פני גיהנום. אז זאת אומרת, כל שנה ושנה ראוי לתת שיעור שהאדם לא יצטרך שיבואו אליו חס ושלום כדי שיוציא על תרופות וכו' וכו' וכו'. כי אם שולחים לבן אדם עני והוא לא נותן את הכסף, הוא ייתן בסוף לתרופות. אתה מבין עכשיו את הסיפור? ומי שלומד, תגיד להם שישמעו את זה בטלפון עכשיו, ומי שלומד, מי שלומד מתוך העוני והדוחק, השם משלם לו פי 100 מזה שלומד עם הרבה אוכל. לא טוב? לקבל פי 100?
אז הקדוש ברוך הוא יודע לקזז ולעשות את הדברים כמו שהוא מבין ולפי חשבון. יש כאלה שאם ייתן להם כסף הוא יודע שיפשעו. הרחיב לו השם וישמע נשורון ויבעט. אז הצלה שלו לפעמים שלא נותנים לו, כי איזה אפשרויות מוגבלות, והוא לא ילך לחטוא. לשם יש את החשבונות, הוא יודע בדיוק מה לעשות עם כולם. הם הבנים שלו, אל תדאג, הוא דואג להם. אבל הוא גם הפקיד בידינו את החוב. כשאנחנו רואים דברים כאלה צריך לדאוג. ואני רוצה לדאוג פה הערב גם כן לחטופים. ואני אבקש מהציבור מה שאני אבקש בהרצאות האחרונות גם כן לטובת החטופים. אני הולך לבקש דבר שלכאורה יראה לכם קשה, בלתי אפשרי לביצוע, אבל אני רוצה לומר לכם ש... קרוב ל-100 אנשים כבר בשתי הרצאות כבר קיבלו עליהם בעזרת השם את מה שאני מבקש. כדי להציל את החטופים צריך להראות בשמיים עד כמה הם חשובים לנו ועד כמה אנחנו מוכנים לשאת בעול איתם ביחד. כמו שמשה רבנו כתוב שהוא יצא וראה בסבלות אחיו שהם לוקחים את הטיט עליהם ולוקחים את הכל, היה גם הוא נוסע על כתפו ומעביר מזה לזה ועוזר, גם הוא נכנס בעובי הקורה. עכשיו תחשבו מה קורה עם החטופים אם הם בחיים, מה קורה? יכול להיות שהם לא אכלו מספר ימים, יכול להיות שהם לא אוכלים מה שהם צריכים לאכול, יכול להיות שהם צמאים, יכול להיות שהם במערה חשוכה, יכול להיות בחדר חשוך, יכול להיות שמכים אותם, יכול להיות שמענים אותם, יכול להיות שלא יודע מה, יכול להיות שנפצעו חלילה, ואחר כך אתם מבינים, לא מטפלים בהם כראוי, כי אפשר להביא אותם בית חולים שיחשפו או משהו, ולכן הם גוררים את עצמם או משהו. לך תדע מה הם עוברים על צד שהם חיים. לך תדע. עכשיו מי שמצייר דבר כזה, ויש לו לב יהודי, צריך להגיד מה אני עושה עכשיו. איך אני יכול לשבת לאכול ולענות, ולחיות את החיים שלי כרגיל, ויש יהודים כאלה שסובלים כך וכך, ויכול להיות שאני גם יכול לעזור ולהציל אותם על ידי שאני אראה לקדוש ברוך הוא שאני משתתף בצערם באמת. לכן החלטנו שבעזרת השם יתברך יהודים ויהודיות יקבלו על עצמם תענית 40 יום. מה זה תענית 40 יום? זה שם מהבוקר, מעמוד השחר, שזה בערך, בערך, זה 4:15 בערך כרגע, בערך, מ4:15 בבוקר עד שעה 8:10 בערך, 8:15, לא אוכלים ולא שותים, רק בלילה, כמה שרוצים. אבל 40 יום חוץ משבת וראש חודש וחג או ימים טובים שלא צמים בהם, שמה אוכלים. אבל כל השאר 40 יום רצופים לא אוכלים ולא שותים. זה תענית שהיא תענית חשובה מיותר גם בלי קשר למקרה. כל מי שמתענה 40 יום על כל דבר שיבקש מהקדוש ברוך הוא יענה. אתמול הייתי בהרצאה, קם בן אדם שאמר שהוא פעמיים עשה כבר 40 יום, כל מה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא הכל התקיים. וזה גם מתקן את כל חטות הנעורים של הבן אדם. אני לא צריך לפרט. כל נושא עריות, ב-40 יום תענית אדם מחפר. וזה תענית חשובה ביותר, יש לה כמה אופציות. יש 40 יום כמו שאמרתי, או 3 ימים רצוף, 72 יום, מתחילים מצאת הכוכבים בלילה, היום התחילו לפחות 10 אנשים, היום התחילו, עד יום שבת, עד ליל שבת אחרי הקידוש, צום 3 ימים רצוף, לדוגמה, זה נחשב ל-40 יום, לא, יומיים רצופים שלא אוכלים ולא שותים, שזה 24 שעות ועוד 24 שעות, זה נחשב ל-27 ימים צום רצוף.
ואז מוסיפים עוד 13 יום, או אם רוצים יומיים ועוד יומיים, כבר יהיה לך עודף. יש אפשרות ככה, לקחת 3 ימים רצוף, בתנאי שאם לא הצלחתם 3 ימים רצוף, תוכלו להפסיק אחר יומיים, זה חשב 27 יום, תצטרכו להוסיף רק עוד 13. או אם לא הצלחתם יומיים רצופים, אז זה יהיה יום, ואז תוסיפו עוד 39 ימים. יש פה בן אדם שעשה את זה, 3 ימים רצוף, הוא סיים שבוע שעבר, יש פה עוד בן אדם שעשה את זה, סיים 3 ימים רצוף, יש עוד בן אדם פה בחוץ שעשה 3 ימים רצוף. אתמול אני אומר לכם, קיבלו בנס ציונה, יותר מ10 גם נשים, קיבלו, אפילו ילדה בת 14, קיבלה 3 ימים רצוף. אתם שומעים? זה עושה רעש גדול בשמיים. עכשיו דיאטה מדי פעם לעשות זה לא נורא. ועוד דבר, יש מחקר שהתפרסם שמי שצם, הגויים פרסמו באמריקה, בלי קשר לזה, מי שצם 3 ימים רצוף, לא אוכל ולא שותה, רצוף 72 שעות, זה עושה ריסט לכל המערכות בגוף. הכל הגוף מתחדש, כדוריות לבנות, אדומות, כל החיידקים, כל הרעלים, הכל, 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 בן אדם מקבל חיות מחודשת. ואתמול העיד היהודי הזה שבפינה, קוראים לו אברהם, שאחרי 3 ימים, אכן, ההבנה שלו, המחשבות שלו, הכל משתנה, חוץ מהגוף. אז מי שרוצה בעזרת השם יתברך, להיות מאלה שישמח בשמחה אמיתית שישתחררו סוף סוף החטופים בעזרת השם יתברך, זה זכות גדולה מאוד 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 לפני השם יתברך, מעלה גדולה שאין כדוגמתה. ודאי, אפשר להתפלל, אפשר לשמור שבת, אפשר להניח תפילין, אפשר לעשות 1,000 דברים, אבל הדבר הזה, החוזק שלו הוא כל כך עצום שאפשר לבטל גזרות, וגם מה שתבקש בסוף התענית, השם ישמע תפילתך. זה עניין עצום. אותו דבר, עובדים עושים את זה, לומדים עושים את זה, עוד לא מת אחד מזה. נכון, מי שרוצה במקום התענית לפדות את זה, יכול לפדות ב1,000 שקלים, זה נכון. אבל זה לא אותו דבר בדיוק כמו תענית, אבל זה נחשב פדיון. אבל זה זכות גדולה מאוד. מי שיכול לעשות את זה, אני גם מברך אותו בברכה גדולה ביותר, שיתמלאו כל משאלות ליבו לטובה. מי יהיו הראשונים פה בקריות שמוכנים לטענות? הנה מרדכי הראשון. אשריך מרדכי, השם יזכה אותך לזיווג הגון מהרה השנה. כן, יש לנו מרדכי ראשון. הנה עוד יהודי בן תורה, אברך, אשריך 40 יום, תבורך. הנה עוד יהודי, השתבח הבורא, 3 יהודים בקריות תוך 3 שניות. חזק וברוך, השם יברך אתכם בכל טובה וברכה, בהצלחה בכל מעשה ידיכם. מה? בטח שאפשר. נו, שניכם ביחד חברותה? 2 יהודים נוספים, הנה עוד אחד. 6 יהודים בקריית. יא, ביי ביי. אין בעיה, 3 ימים הם לוקחים רצוף, תבורכו. אני אתן לכם עצה לכל הצמים, שיהיה לכם קל ולא תרגישו, לא תרגישו. אלה שצמים 3 ימים בפרט, לשתות לפחות 12 כוסקות של זה, נשמרת הרבה זמן, וזה לא יחסיר מכם סוכרין בדם. ודבר נוסף, לאכול דברים שהם שמנים, כגון ג'חנון, מלווח. כן, זה לוקח הרבה זמן עד שזה מתפרק, ואז זה
או קובנה, סמנם, אתם יודעים מה זה? עם חמאה, עם חמאה. דברים שמתפרקים לאט. הבטן שלכם תישאר אותו דבר במשך הימים. אתם לא תרגישו. מי שצם יום אחד, מי שצם יום אחד זה צחוק בכלל. יום זה צחוק. צחוק, זה כלום. גורנישט. אתה אוכל מלוח אחד, שתיים, אתה מפוצץ ליומיים. אז לכן לא צריך לחשוש, רק לשתות. לשתות בסבירות, וזה מספיק. בן אדם לא... עכשיו היה מישהו שצם שבעה ימים רצוף. שבעה ימים. גם מעשן מותר לעשן, מותר לעשן, מותר להתקלח, מותר לצחצח שיניים, רק לא לבלוע מים. מותר הכל, חוץ מלאכול ולשתות. זה גם טוב, כן. רגע, שנייה. אז יש לנו שישה יהודים, מי עוד? הנה עוד יהודי, אשריך, תושב חוץ, מחוץ לארץ, אשריך. שביעי לוקח על עצמו לכלל ישראל, גם אתה? השמיני, אשריו. אני אברך את הבנות שלך. מה השם של הבנות? מה שמה? איך? דינה סיוון ודקלה תהילה בנות בנות מלכה. השם יזכה אותה נזיווגן האגון מהרה מהרה שנה עם כל הרווקים והרווקות. יש לנו שמונה גברים, אנשים, מה קורה פה אתכם? רק לאכול? מה איתך? מה? אשרייך, הנה יש אישה. אישה צדקנית. אתם הייתם צריכות לרחם יותר מהגברים, כי נשים הם... יודעות מה זה אימא שהילדים שלה בשבי רחמנא ליצלן. רק הילד מאחר שעה שעתיים שלוש, האימא רועדת. קצת לשאת בעול, להרגיש בשביל שעם ישראל יתאחד, זה הזמן שלנו לראות אחדות בישראל. לצערנו הרב, רק במקרים כאלה אנחנו מסוגלים להתאחד. אז יש לנו שמונה גברים באישה אחת צדקנית. שיהיה לך בריאות והצלחה ותצליחי בנקל. מי עוד? גם מי ששומע אותנו בשידור ישיר יכול לצלצל ולהודיע שהוא מקבל על עצמו. כן. מי עוד? תן לי לראות. הנה עוד אחת. 40 יום? תבורכי מפי עליון. עוד לא נשואה? זיווג הגון עם ירא שמיים אמיתי. ובניין עד עד בהצלחה. חזק וברוך. יש לנו כבר 10 יהודים ויהודיות, אשריכם ואשרי חלקכם, אבל זה קטן, כי כמות האנשים פה היא נפלאה. אתם צריכים, חביבי, יותר להתאמץ. לא מתים מזה. ותאמינו לי שאחרי שמתענים כמה ימים לא מאמינים, למה רצנו כל היום למקרר? לא פתאום בן אדם מבין שהוא משועבד. הוא נהיה בן חורין. בן חורין. יש לו זמן יום שלם בלי לחשוב. אכלתי, נשנשתי, תה, נס קפה, זה, לשתות, כל... בלי. פתאום הוא משוחרר. אז הוא אומר בלי נדר, ואני מבטיח לך שלא תישבר. אם היית חלילה שבוי ולא היו נותנים לך לאכול, מה היית עושה? בלית ברירה, היית מחזיק מעמד. זה המצב שהם נמצאים. אז אנחנו, תמיד המקרר לידינו, זה כבר מרגיע. ולמות לא תמות, תחזיק במקרר, תחזיק, תחזיק, תחזיק. עד שתרגיש שאתה, לא יקרה לך כלום, עזוב, זה צחוק. אדם יכול כי פה, הראש דפוק.
אם הראש אומר שאפשר, הכל אפשר. אם הראש אומר, נו, מתי? מתי ייגמר? מתי? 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 אוי, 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 אוי. זה רק פה. פה נכנסים לבתי משוגעים, מפה. מפה נהיים גאונים וחכמים, מפה נהיים טיפשים, מפה, הכל פה. אם החלטת שאתה עושה את זה בשביל להציל אנשים ממוות, מה, זה לא מספיק בשביל שאתה לא תאכל? אז לא תאכל. מה קרה? מה קרה? לא קרה כלום. חסך את הכסף, אתה יודע כמה ב-40 יום אתה חוסך אוכל? כן, יש לנו 10, מי עוד? אתה הולך על 3 ימים? נו, אז תעשו שניכם, יהיה לכם כוח, אחד יתמוך בשני. תראה, בדרך כלל נשים קל להם לעשות דיאטה. נו? כן, מי עוד? הנה עוד יהודי, תבורך מפי עליון. אשריך ואשרי חלקך, השם ימלא משאלות לבך לטובה. לא, לא. של מה צריכה השתית? יום לפני, מה צריכה? תראי, גמל שותה ל-40 יום. עד ל-3 ימים. רגע, סבלנות, אנחנו באמצע האקשן. יש לנו 11 אנשים שקיבלו על עצמם לעזור לחטופים. עוד יהודי! היי, אבשלום נהרי, חזק וברוך. עובד שופר, אין, בשופר כולם מקבלים על עצמם. השתבח המורה, השם יזכה אותך לעבור לבני ברק, בקלות, שיהיה לך כל טובה וברכה והצלחה, ובן זכר. כן, יש לנו 12 יהודים. מי עוד לוקח על עצמו בעזרת השם יתברך? יש עוד מי שלוקח על עצמו? או, תבורך 3 ימים, אשריך, זה גבר. זה גבר, חביבי. השם יזכה אותך לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה ונחת מכל יוצאי חלציך. שאף אחד מכם לא יראה חולי במחלה ונגע, חס ושלום. אמן. אז יש לנו 14. מה? הבנתי, השם יזכה אותך לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה, פרנסה ועלייה בתורה. כן, מי עוד? רגע, חכו רגע, עוד מי, עוד מי. מהנשים, בושה, בושה. שתי נשים, אמא יקרה, השם יברך אותך. 3 ימים, איך את תהיה מאושרת אחרי זה, אין לך מושג. מה שתבקשי, הקדוש ברוך הוא יענה לך. תבורכי מפי עליון, בכל מילה דמיטב, ונחת מכל יוצא חלציך. אז יש לנו 14. 14, מי יהיה כנגד שם השם? כנגד שם השם י' וה'. מי יהיה? מי הזוכה? 5, אופה! 3 ימים! אשריך ואשרי חלקך, השם ימלא משאלות לבך לטובה, הצלחה, פרנסה טובה, בעלייה רוחנית, וכל מילה דמיטב. יש עוד מי שרוצה להוסיף? רבותיי, הנה עוד אישה, אשרייך ואשרי חלקך, ימלא השם משאלות לבך לטובה, הצלחה, ישועה, פרנסה, בכל מילה דמיטב. 40 יום, אשרייך ואשרי חלקך. אז יש לנו 16, מי יהיה כמניין טוב? מי הוא הטוב 17? מי הטוב 17? יש לנו 17? 17 הוא טוב, טוב, טוב. נו יאללה, תקחו שניכם. תהיה אתה טוב, היא תהיה חי. תהיה אתה טוב, היא תהיה חי, כדאי. נו ואת גם, מה יקרה? לא יקרה לך כלום. תאמיני לי, תאכלי מלווח. אוכלת ג'חנו. נו יאללה, קדימה. אתם לוקחים 2, גם טוב וגם חי, נו.
קבלו ברכה, חבל על הזמן. אתה בוחר את אלה שיגידו לא, אתה בוחר את אלה שיגידו כן. כן, יש לנו 16, מי יש 17? יש עוד אישה, עוד אישה, עוד אישה. עוד אישה. אני מבטיח לכם שאתם תהיו מאושרות. אין לכם מושג, אתם לא יודעים מה זה. השלמות שאדם מרגיש שהוא עושה דבר בעל ערך עליון. הנה עוד אחת יהודייה צעירה לוקחת על עצמה כמניין טוב. זיווג הגון, בריאות, הצלחה, פרנסה, עלייה רוחנית וכל טובה וברכה. מי יהיה חי? חי? חי לעולמים, הנה יש חי. עוד אישה, ימלא השם ישאלות לבך לטובה, הצלחה בחינוך הילדים, בריאות, פרנסה, שלום בית, וכל טובה וברכה. כן, תכף. יש עוד שניים, נסגור ב-20, ב-20, יש עוד שניים מהירים? עוד שניים סוגרים ב-20, יש עוד שניים, אני נותן לכם ברכה, חבל על הזמן. אפשר יומיים בעוד 13, כן. או יומיים בעוד יומיים. כן, תעשי יומיים בעוד יומיים. לא, עם הפסקה. מה? הנה עוד שתי בנות, באיזה גיל אתם? כמה? 13, רבותיי! שתי בנות 13. 20 יהודים ויהודיות, השתבח הבורא, תזכו לעלות בתורה בהצלחה, תצליחו בלימודים, זיווגים הגונים, ישועה, כל טובה, חן וחסד בחנינה, מלפני שוכן מעונה. יפה מאוד. 20 יהודים ויהודיות, מי עוד? אתה בעלה? נו, אז יאללה. אתה תתמוך בה עם דוגמה אישית? לא, עם דוגמה אישית, אבל תהיה. לא, את יכולה ממחר, מחר תגידו במנחה. מי שצם 3 ימים לא יתחיל מחר, כי אז ייפול לו בשבת, זה לא יהיה לו רצוף. הוא יתחיל מיום ראשון. מי שצם 40 יום יכול להתחיל ממחר במנחה, בתפילת 18 ביולי רצון האחרון, אומר הרני מקבל. אז ביום שני, סליחה, ביום שני, הוא צודק, יום ראשון ראש חודש, מיום שני, מי שמתחיל 3 ימים מיום שני, מי שמתחיל ממחר, אז יש לו עוד יומיים, כמו שאומרים, ביום שישי צמים עד הקידוש. בקידוש אחריו אוכלים. וואי, זה ארוחה אחרי שצמים כל היום. יא חביבי, זה עונג שבת. איזה עונג שבת. אין לכם מושג. מי? כן. רק רגע. רגע, אבל רגע, אני רוצה להזכיר לכם שהערב כולו עם הזכויות, רק רגע, הערב הזה עם כל הזכויות שלו, קודם כל לרפואת ערן חיים בן ג'נט, שארגנו את הערב הזה בעזרת השם, כל הזכויות האלה לו ולעידן בן שלמה וכל מי שביקשנו. הנה עוד ילדה נחמדה שגם מקבלת עליה תענית 40. אשריה ואשרי חלקה. 3 ימים? אשרייך, באיזה גיל את? גם 13! מה זה אתם מסכנים? מה קרה לכם אתם? אכלתם כבר מספיק בחיים, תפסיקו כבר. או הנה היא לוקחת יומיים, אשרייך, ואחר כך עוד 13 תוסיפי. יעקב הקנין בן ימנה יזכה לרפואה שלמה מיידית. עוד ילדה בת 13? 15. 15, יש לנו 23. תזכי לכל הברכות הכתובות בתורה, במשנה ובגמרא. 23, רק אתם תמשיכו לאכול. תאכלו, תאכלו, תאכלו. מה אתם כולכם רק אוכל? נו,
אתם יודעים כמה בן אדם אוכל ביום? 3 קילו. בשנה טון. מהשנה 100 טון. אונייה דרך הבטן. תפסיקו קצת, קחו מנוחה. אני לא יודע בדיוק, אתה יודע כמה ירדת? במשקל, כמה ירדת, אתה יודע? עוזיאל! עוזיאל! אני לא יודע כמה, אני יכול להעריך שיורדים אולי 3 קילו. אתם תרוצו אחר כך כמו איילים. אשתו של החולה רוצה לדבר, אם אפשר לדבר. כן, תן לה. 23! אני רוצה לתת זכות הדיבור לאשתו של החולה שבשבילו נעשה כל הערב, בבקשה. כן. טוב, זה מרגש אותי כי אני רואה את זה באמת לזכותו. ותודה רבה, אני חייבת לציין את המשפחה המדהימה שלי, שזה לא מובן, זה מתנה מאת הקדוש ברוך הוא. כל העזרה נפשית, שרסתי לכם את החיים, אתם מלווים אותי דקה דקה, אין לכם לילות בגללי. לפני 2.5 שנים הסתבר שלבעלי יש את המחלה בראש, משהו 14 סנטימטר מרובע, זה הגיע לגלגל העין. התחלנו לעשות מיד טיפולים, כימותרפים, שבוע סדרות איומות ברמב"ם שגם הופסקו כי לא הלכו כל כך, ואז עברנו להקרנות, ואיך אומרים, כאילו דרך הטבע הדברים הסתדרו יפה, ממש נעלם כמו בסרטים. גם כשעשינו אגב את המסיבת הודעה להודות לו בפעם הראשונה, אגב המחלה לא ממש נעלמה, אני אמרתי לו את זה כי הייתי חייבת לשמח אותו, אז הוא מיר לעשות מסיבת הודעה, אבל מזל השם עשה איתנו חסדים, אז אחר כך הבדיקות באמת היו תקינות. ושנה וחצי ניסינו לחזור לחיים רגילים, זאת בלוטות ארוק כמובן נהרסו בגלל הקרנות, הראייה, כי זה היה גם הקרנות לעין, אבל השם עשה איתו חסד, הוא המשיך לראות. הנפש לקח זמן, הזוגיות, דברים קרו ממש לאט, ועד שכאילו התחלנו לעלות למעלה, שנה וחצי, גם נדברתכם על זוגיות, הכל זה דברים שנפנים מחדש, כי זו הייתה תקופה מאוד קשה עם הרבה כדורים לנפש, לגוף, משהו חולני. ואז הוא התחיל אותו מתלונן על כאבים, עשינו בדיקה שנקרא PET-CT, שוב, PET-CT עשינו כל כך הרבה כאלה, שזה גם בעייתים, עושים את זה כל כך הרבה פעמים, ואמרו שהבדיקה תקינה, שמחה וססון, אבל הייתה לי תחושה לא טובה, כמובן שלא חשבתי שהמחלה חזרה, אבל עמדתי על זה שהרופא יבדוק קודם את הבדיקה, הוא חושב שאני משוגעת, ופשוט 3 ימים אני מסתמצת לו, נו, דוקטור בלן, שהוא ערבי, נוצרי, אגב, שליח גם, אין לי ספק, עם אמונה אפילו לפעמים יותר ממני, ו... רדפתי אחריו, ואז ביום השלישי הרביעי כבר התייאשתי, אמרתי, יאללה, מת השם, זה לא זה, מה אני צריכה להציק לו? פתאום הוא מתקשר אליי, יום רביעי או חמישי הייתי בעבודה. אומר, הדס, את יודעת מה, את באת לי ממש בלילה בחלום, את ממש הצקת לי, את הפרעת לי. עברתי שוב על הבדיקה, ולא נגיד לי, נראה לי שהמחלה חזרה. בעבודה פשוט התרסקתי, נפלתי, ואז ביופסיה. הביופסיה, כשבא הרופא ועשה את הביופסיה, אומר לי, זה לא. וואי, שמחה וססון, זה לא, הם יודעים שהם לוקחים. טעות. אחרי שבוע קיבלנו את הבשורה, מדוח הייתי אצל הרפנית קניאבסקי, חברה טובה שלקחה אותי, קיבלתי את הבשורה שם, אמר לי זה חזר, משהו כמו שקל, אבל זה כלום, זה בקטן, נורא, נכון, זה בעיה לחזור אותם על הקרנות וכימותרפיה, אבל זה שטויות. עודד אותי, אמרתי טוב, זה תיקון של הפעם הראשונה, וידעתי שנצא מזה, וכאילו היינו אומרים לסיים את התקופה הזאת. אז שוב התחלנו קצת הקרנות, כימותרפיה, ואז שהיינו אמורים לחזור לשגרת חיים רגילה, ובאמת ככה היה נראה, היו רואים אותו ואותי בחוץ, והכל בסדר, והוא חזר לעבודה, או שלא. לא, סליחה, הוא לא חזר לעבודה. אני חזרתי קצת, ואז עושים את הבדיקת PET-CT האחרונה, עוד פעם רואים את המחלה הארורה. אמרתי, טוב, אולי זה טעות, הם אמרו גם, אולי זה מוגלה, עוד פעם ביופסיה. ואז עשו דרך סטטוסקופיה, כבר ממש רואים את זה, יש לי תמונה ממש מבחיל. כל רופא יכול להסתכל ולהגיד שזה זה, אבל חייבים לאמת. ואז לוקחים את זה ביופסיה, עוד פעם אומר לי הרופא, לא נראה לי, זה נראה הרבה יותר טוב מפעם קודמת. עוד פעם לקחו את הבדיקה, ראיתי כבר פתולוגי, חירום, אני כבר לצערי כבר בעניינים, הבנתי שזה לא נראה טוב. תוך 2-3 ימים, שאני בתוך קודש הקודשים, ספר תורה של סבא וסבתא, אומרים לי זה חזר. טוב. חזר, צריך להמשיך עוד פעם טיפולים, בדיקות.
ואז, וואו, אני כל כך מתמצתת, כאילו אני בת 120. ואז עושים עוד פעם בדיקה, הפעם המחלה הזאת יותר ארורה מהקודמות, כי יותר חזקה, היא כבר עמידה בקרינות, היא עמידה לכימותרפיה, היא עמידה, יש לה שם כזה, אף פעם לא נכנסתי לאינטרנט לגלות על המחלה, אבל זאת לא נותנים לה הרבה. עוד פעם הגיע לעין, כבר הוא רואה כפול, הם כבר מדברים איתנו על דברים יותר גורים לעין, לא משנה מה, כי אני לא יכולה לדבר איתו על הכל, בשט קצת בסיס הגולגולת, ובלא אף. אנחנו חודש, היום עשינו טיפול כימותרפי רביעי, אופציה אחרונה של המחלה, סוג שקוראים לו גמזר, מר אפירר, מי שאתה לא רוצה, תנסי, אבל כבר לא מבטיחים לך כלום, הגוף כבר יודע להתמודד. היום זה הטיפול הרביעי, לצערי שום דבר לא מניב כרגע פירות, שום דבר לא מניב תוצאות, האיסורים הם קשים, הכאבים הם איומים, החיים הם לא חיים, הלילה הוא בכלל לא לילה, הגידול עם הילדים הוא כבר לא גידול, זהו. חשבו להפסיק עם הטיפול היום, אבל מתקשר לה אתמול הרופא, הדס, תראי, זו אופציה אחרונה, אני לא יודע מה להגיד לך, בואי ננסה, בואי נמשיך. חשבנו שלא נלך היום, נעבור עוד פעם להקרנות. הקרנות זה כבר בעייתי גם זה עומד, המחלה עמידה, וכבר אין מה להקרין, זה יגרום לנמקים, לבעיות בעצבים, לתופעות שילוו אותו כנראה כל החיים. מה שאני מנסה להגיד, שאנחנו כל כך תלויים בחסדי שמיים, שכאילו שחשבתי שאז דברים דרך הטבע, הייתה לי אמונה יותר שזה יעבור דרך הטבע. היום אני פחות רצה אחרי רופאים, פחות רצה אחרי דברים אחרים שיכולים לעזור לו, ומתעסקת רק עם תפילה ואמונה, וגם אם עכשיו תגיד לי, תלכי על הראש, אני אלך על הראש. כי אני יודעת שזה מה שנשאר. רק הקדוש ברוך הוא. גם צדיקים גדולים בלי שמות אמרו תפילות, השם ירחם, אז כבר התחלתי להבין שהמצב באמת קשה. אז אני לא רוצה פה לצייר אנשים, זה לא מה שאני אוהבת לעשות. אבל המצב כל כך קשה, אני צריכה בו כל כך הרבה תפילות. כל כך חייבת, לא שתחיו איתי, אבל כל דבר טוב שאתם עושים, תחשבו שאתם עושים את זה בשבילו, כי הוא לא יכול לעשות כלום. לשון הרע, דווקא אני יכולה להגיד לך שהוא לזכותו, אולי זה אני, אבל לשון הרע זה לא בא לי. אני הרבה צריכה ללמוד ממנו, אבל הוא כבר מתחיל להישבר. אני גם, וזה לא מתאים לי. לא קרה לי בפעם הראשונה, ולא בפעם השנייה. ואם נשברתי, זה בגלל איסורים שלא יכולתי לעזור לו, וידעתי שאני אצא מזה. הפעם שהוא מתחיל לדבר על כל מיני מתים שבאים אליו, וכל מיני דברים הזויים שהוא רואה, קשה לי. הפעם באמת קשה לי. זהו, אנחנו נשים כל ערב להגיד תפילה בו, תודה לבורא עולם, ולמין שהכל, אתה יודע, בהשגחה פרטית ומדוקדקת, אבל אני לא חולקת על ריבונו של עולם, ואיך אמא שלי אומרת, זה אהבה של הקדוש ברוך הוא עצומה, אבל קשה לי לראות אותה, אני אפס. הילדים לא רואים את זה, אני לא רואה את זה כל כך, והמשפחה שמסביבי. וזה בעצם שנתיים וחצי לחיות סביב דבר כזה חולני וקשה. אז קודם כל תודה, אני יודעת שבאתם בשבילי, בשבילנו. כל דבר טוב שאתם עושים, זה עושה המון. אני בטוחה שצריך לזעזע את השמיים, לשבור אותם, לפוצץ אותם. וזהו. תגידי לי משהו, מה הוא עושה במשך היום? רק במיטה, רק מחפש איזונים על הכאב, לא על הכאב, לחמם חצי ראש, חצי גוף גר, חצי גוף חם. אולי תקחי לו אוזניות שישמע MP3 כל הזמן, או יתחבר למספר שלנו? הוא מנסה, אני מזכירה לך שמדובר בכאבי ראש, אתה אפילו יכול לשמוע אותי ככה, שאני מדברת בטון רגוע, זה חולני. זה ברגעים בודעים דים שיש לזה, הוא שומע הרצאות פה ושם, אבל גם כשאני קוראת לידו תהילים, הוא לא מרוכז, הוא נראה לי כבר מחכה שאני אסיים. לא צריך שיהיה מרוכז, העיקר שישמע תורה. אם הוא יכול לשמוע שישמע תורה, אני מנסה. שהמחשבות שלו יהיו תורה, כי כל אות, כל מילה שהוא אומר זה תרי"ג מצוות. הוא צריך לייצר זכויות, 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 זכויות. Okay. זה מייצר לו זכויות כל הזמן. אם הוא לא יכול בגלל שהשמיעה קשה לו, זה כואב לו, אז משהו אחר. הכל. אבל אם הוא יכול, משהו יכול לא לשמוע שום דבר אחר. אני מכיר אישה שהיה לה את המחלה והיא רק קראה תהילים בלי הפסקה. בלי הפסקה, בלי הפסקה, בלי הפסקה, יצא במחלה. בלי הפסקה.
בלי הפסקה, כלום, שום דבר לא עניין אותם בחיים. אז יש לו אישה קרצייה, ואני חייבת להגיד לך שאני אני לא אוהבת להגיד על עצמי שאני עושה כלום בהשתדלות, אבל בזה מה שאפשר, כן. אוקיי, אז תשתדלו בזה, זה דבר אחד. דבר שני, נדמה לי שלא ראיתי שקיבלת 40 יום. 40 יום? כן. אם אתה אומר שזה מה שיוציא אותו, נראה לך שאני לא אעשה את זה. מה זה אם משהו זה, אין משהו יותר מזה. הרב, עכשיו אלי בעל עצום, אני גם ככה לא אראה לי, התוואות כבר לא קיימות. לא משנה, תצומי 40 יום לרפואתו. אם תרצי יומיים ו-13 שיהיה לך יותר קל, הנה מה טוב. אבל תעשי את זה, תראי שאת נלחמת, מוכנה לבטל, כמו שאומרים, את הנאות העולם הזה בשביל שהוא ינצל. צריך לעורר רחמי שמיים, שכולם נוסעים בעול. תראי, זכויות כמו ערב כזה לא היית מקבלת בחיים שלך בשום מקום, בשום סיטואציה, אי אפשר לייצר כזה דבר. מה שקיבלו פה אנשים זה זכויות נטו בשביל מארגני הערב הזה בעקיפין ובמשרין. אם לא היה ערב הזה הם לא היו זוכים לזה. אז זאת אומרת, זה דבר גדול, אבל שמי שנוגע על הדבר ודאי שהוא צריך לתת דוגמה אישית בעצמו. אשרייך ואשרייך. אני נהדר, שנייה, אני לוקחת אותו לטיפולים, החיים כרגע לא רגילים. לא יקרה לך שום דבר, גם אם אתה אומר שלא יקרה לי כלום. את יכולה לאכול באמצע הטיפולים, בחיית, את יכולה לאכול, איזה לאכול? לא לאכול, לשתות. לשתות, לא צריך לשתות, את שותה מספיק בעיות, זה מספיק. לא יקרה לך שום דבר, אל תגיע. בלילה תשתי כמה שאת רוצה, בער, שלמה תשתי. אני חוזר עוד פעם, מי שברך, יש עוד מי שרוצה להוסיף את עצמו לתעניות בעזרת השם, גם ליהודי ערן חיים בן ג'נט וגם לחטופים. הנה עוד יהודי יקר, אשריך ואשרי חלקך, תבורך. אתה מניין 26, שם הוויה. אשריך, זכית עם עלי השם, משאלות לבך לטובה. עוד מי שרוצה, כן? אלדור בן רבקה יזכה ל... אלדור בן בלהה יזכה ל... רפואה שלמה מהרה. עוד מישהו רוצה או שאני חותם בברכה? לא, תכף. אתה רוצה לקבל או לא? אז אני אתן לך לשאול, אבל אתה מקבל או לא? משהו אחר, אז תמתין רגע, חכה. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד שלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב. ערן חיים בן ג'נט, השם יגזור עליו חיים בזכות כל המשתתפים פה, וכל אחד יכול להוסיף משבת, מתפילין, מתהילים, מנשמת כל חי, כל מה שתוכלו לקבל על עצמכם, גם שתי הלכות במשך חודש ללמוד, כל מה שתקבלו בעזרת השם יעמוד לחולה, וכל המתפלל על חברו, שימו לב, כל המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, נענה תחילה. זה יהיה. אספר לכם רק סיפור קצר שלמדנו היום. היה אחד שלא היה לו ילדים הרבה שנים, והוא בא לרב ואמר לו, כבוד הרב, מה אני עושה? אמר לו, אתה יודע מה? יש לי בן גם כן, אין לו 14 שנים ילדים. כתוב, כל המתפלל על חברו והוא זקוק לו אותו דבר נענה תחילה, אתה תתפלל רק על הבן שלי. והבן שלי, אני אגיד לו, שיתפלל רק עליך. וככה הם קיבלו על עצמם, התפללו, לאחר שנה, נשותיהם נפקדו וילדו באותו יום. אז עצה בשבילך, תחפשו מישהו שאתם יודעים שיש לו את המחלה, ההוא יתפלל על בעלך, בעלך יתפלל עליו, וכל המתפלל על חברו נענה תחילה. כי מי שמן השמיים מתפלל, אם נותנים לו רפואה זה מתנה, לא חייבים לו, לא חייבים לו. אבל יש מידה כנגד מידה, זה חובה. אם מישהו מתפלל על חברו, אז המידה שלו שהוא עושה לפני משורת הדין, במקום להקדים את עצמו הוא מקדים את השני.
אז אם הוא מתפלל לחברו מן השמיים, מידה כנגד מידה, מקדימים אותו. אז זאת אומרת, המתפלל לחברו זה חובה מן השמיים לעזור לו. לא מתנה, חובה. תמצאו מי שיכול לעשות בהיפוך, וזה גם עצה נפלאה לדבר הזה. כן, היהודי הזה רוצה לשאול שאלה מזמן, תן לו, בבקשה. ערב טוב רב, צריך רק להגיד ששמעתי דיסק של הרב יעקב יוסף זכר צדיק לברכה שלשום ובהלכות נידה, והוא אמר שם, אני רוצה להגיד את זה לקהל שידעו, הוא אמר שם שמנשה מלך יהודה כיום הזוהר אומר שהוא הנגיד של כל בעלי התשובה בשמיים, והוא אמר שלפי דעתו הרב אמנון יצחק זה בארץ. זה דבר אחד. דבר שני, לעניין, אנחנו מביתר אלית, ואם אפשר, אנחנו מקרינים שם דיסקים של הרב מוצאי שבתות, באיזשהו בית כנסת, יש שם מסך. אם אפשר לארגן הרצאה, וזה דבר שהוא מציאותי, אז נשמח לשמוע אם יש שם אנשים שמה. שמחה רבה, תדבר עם יונתן צוברי מחר בשופר. הוא מארגן הרצאה. שמחה רבה. אם יש מישהו גם בביתר אתה תדבר קודם, והוא יגיד לך מה לעשות. טוב, ורציתי ברכה, פה יש פה חבר שקצת מתבייש לשאול, אבל אני רוצה לברכה בשבילו, עם הקהל אפשר שיענה אמן? כן. אז קוראים לו עופר בן שולמית ג'ולי, זיווג אגון במהרה. עופר בן שולמית ג'ולי יזכה לזיווג אגון מהרה. הוא גם קיבל עצמו. אני יודע שהוא קיבל עצמו. כן, ולי ולאשתי זרע של קיימה בן זכר, בעזרת השם שיהיה בקרוב, אם אפשר, שיענו אמן. שמות שלכם? איתן בן חנה חנינה, ואשירה אהובה בת שרה הינדה. תזכו בעזרת השם יתברך מהרה לבן זכר. אמן. כן, שם הבחור שם שמצביע למעלה. תן לו מהר. באיזה קלטת שמעת את הרב יעקב? יש? איפה זה? ביוטיוב? תשלח לנו. כן. הרב, קיבלנו על עצמנו בעזרת השם 40 יום. רצינו שהרב יברך את אשתי, לפני כשלושה שבועות היא ילדה בת רביעית, והרופאים בזמנו כשילדה אומרים כל מיני דברים, לדעתי דברים בטלים, אבל שמכאן ואילך אם היא תנסה ללדת, היות וחלק מהלידות היו בקיסרי, אז תשקף סכנה לחייה. אז אם הרב יוכל לברך אותנו שנזכה לפרוט ולרבות, שני בצמדר. שני בצמדר, תלד עוד 4 ילדים לפחות. אמן. חזק וברוך. שר כוח הרב. כן, איפה הבחור הזה כאן? תן לו, תן לו, כן. תן לו. מה אתה רוצה? 40 יום. כבוד הרב, סליחה קודם כל. חשבתי עליך משהו לא במקום. סליחה קודם כל. תהיה בריא, הלאה. דבר שני. יש שאלה שכל הזמן מגיעה אליי, לא, מכל מיני כיוונים. כן. דרך ארץ קדמה לתורה. כן. עוד לא הבנתי מה זה אומר. זה אומר שלפני שניתנה התורה, 26 דורות, היה דרך ארץ, עוד לא הייתה תורה. אז היא קדמה לתורה. כן. כן, תודה רבה. רגע, רגע. מה עוד? סליחה, סליחה. בבקשה. מה, אני רוצה לקחת משהו אחר חוץ מטענית או משהו. שבת. השבת בעזרת השם זה בסדר. יאללה. נגיד, אני רוצה משהו ממני. נו. ציצית. בבקשה, אני אתן לך ציצית. כן, יופי. יהיה בריא, בריאות והצלחה. כן. מי עוד? מה אתה רוצה, בחינם? תצום! אתה גרגרן מספיק. מספיק לאכול, תפסיק נשנש, קבל על עצמך, קבל על עצמך, קבל, יהיה לך כוח, תראה מה שאני ברך אותך יתקיים. אתם שניכם תהיו 30, מספר 30. יאללה, נו. נו.
כן. אפשר לשאול שאלה? רגע, אני רוצה לתת ציציות. אני אתן לך בעזרת השם. מהרה זיווג הגון. אמן. מהרה אמן. מהרה אמן. מהרה אמן. מהרה אמן. תהי בריאה. מהרה אמן. מי שרוצה ציציות יכול לבוא לכאן, כיסויי ראש לנשים לבוא לכאן. אני מודה לכם, הייתם נפלאים. תברכו מפי עניון.